ערב טוב לכל האורחות והאורחים בשם הוועדה הבינתחומית והוועדה המדעית של מכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו. אני רוצה לברך את כל הנוכחות והנוכחים שכולל אורחים, אורחות, עמיתים ועמיתות של המכון, תלמידי התוכנית לפסיכותרפיה והתוכנית הבינתחומית של המכון. הערב המיוחד הזה מתקיים לכבוד השקת ספרה של מיכל היימן, שנקרא Radical Link, A New Community of Women and I Found My Gaze in Venice. מיכל היא אומנית רב-תחומית, מרצה בבצלאל ועמיתה בינתחומית במכון. ב-2015 היא הקימה את ארגון נשים באקדמיה, וב-2018 את אקדמיה משלה, לקידום נשים ונגד הטרדה מינית, עם דגש על מוסדות אומנות והטרדה חזותית סדרתית. עם מיכל תשוחח הערב דוקטור אפי זיו. אפי היא פסיכותרפיסטית, חוקרת תרבות, עמיתה גם היא במכון תל אביב, בעלת קליניקה פרטית ומרצה בחוג ללימודי נשים ומגדר, ובבית הספר לפסיכותרפיה באוניברסיטת תל אביב. מאמריה עוסקים בצומת בין פסיכואנליזה ותיאוריה ביקורתית. בחלק האחרון של הערב יתקיים דיון עם הקהל. המעוניינות, המעוניינים, יכולים לשאול שאלות באופן ישיר, או לשלוח שאלות בצ'אט, והדוברות תוכלה להתייחס. אנחנו 100. יש. ב-2012 גילתה מיכל את עצמה בתמונה שצולמה במאה ה-19. היא מצאה את עצמה בדמות נערה שצולמה באסיילום, שזה מקלט או בית משוגעים, בלונדון. הגילוי הזה הוביל אותה למחקר ארוך שלווה ביצירה משל עצמה של סדרת צילומים וסרטים. והשלב הראשון של הפרויקט הזה הוצג לפני שנתיים במוזיאון הרצליה לאומנות ישראלית. ב-2017 התרחש החלק השני של המסע, כשמיכל פגשה את מבטה בצילום משנת 1880 באסיילום אחר שפעל בוונציה בתחילת המאה ה-19. רגעי מפגש אלה הפכו לשני חלקיו של פרויקט אשר הוצג בוושינגטון באמריקן יוניברסיטי מיוזיאם בשנה שעברה. נשמע כעת את הדברים. מיכל, בבקשה. או אפי, סליחה, אפי מתחילה, נכון. אני אמשיך מפה, תודה. אני נורא מתרגשת וסליחה על האירוע החגיגי הזה, ועל אף שמיכל ואני, we go way back לכל מיני, אני מרגישה שבאמת זאת עבורי גם הזדמנות לשמוע אותך באופנים שאני לא בטוחה ששמעתי עוד, אז אני שמחה על זה מאוד. אני רוצה להגיד כמה מילים, לפתוח בכמה מילים, מיכל ביקשה ממני, בקשה שאני בשמחה גדולה נענית לה, להגיד על מה המשמעות של היצירה של עבורי. אז אני רוצה להגיד כמה מילים על זה, ופשוט נמשיך משם. אני אקרא את זה, טוב? האומנות שלך, מיכל, מעבר להיותה מדויקת ומכוננת ומבריקה, עבורי גם פרויקט מוסרי ופוליטי. העבודה שלך היא עבודה של חילוץ, חילוץ וחשיפה של זו שהוא עלמה, של זו שהושתקה, של זו שהודרה, או שפשוט זו שלא זכתה שהסתקרנו לגביה. במובן הזה את ציידת, את דייגת, את בלשית, אבל את גם האמזונה שמפרקת את המבנה שגרם להדרה ולהעלמה, ואת מעצבת אותו מחדש ומתקנת אותו. לכן, המעורבות הפוליטית והאקטיביסטית שלך בשדה האומנות והאקדמיה סביב פרשיות ההטרדות המיניות, שהיא מאוד סוערת כרגע בעקבות התערבויות שלך בין השאר, היא אינטגרלית למעשה האומנות שלך, ולהפך. במימד נוסף, שאולי הוא פסיכואנליטי יותר ממה שאמרתי עד עכשיו, למרות שאני לא בטוחה, אני יכולה להגיד שמה שמשמעותי ומרגש עבורי באומנות שלך, הוא שפעולת ההצלה האומנותית שלך, את המוחלשים או את המוחלשות, עוברת דרך מה שניתן לקרוא לו אתיקה של התמזגות.
הנכונות להיות במגע עמוק ולא מאחיר מלשון אחרות עם הזולת. במובן הזה העבודה האומנותית שלך נוגעת במשאלה להתמוססות הגבול בין הזולת לעצמי כפרקסיס קהילתי מוסרי. ואני אישית ממש ממש מודה לך, אני מרגישה שבכל מפגש עם התערוכות שלך, אני מניחה שכל מי שנמצא פה יודע כמה מיכל הציגה, כמה היא מרכזית ומשמעותית בשדה של האמנות, ואפשר לומר גם בשדה של הפסיכואנליזה בארץ. מכיוון שבאמת העבודה שלך במידה רבה כאילו היא כל כך מהותית לפסיכואנליזה, כי באמת סוג של מחקר ביקורתי על פרקטיקות של פענוח הנפש, והיא במובן הזה אני חושבת רלוונטית לכל מי שנמצא פה. לכן זה רק טבעי שנארח את כולכם בסלון הביתי של גם שלי וגם של מיכל, למרות שאנחנו באגפים שונים קצת. ואני רוצה להתחיל באמת עם שאלה מאוד מאוד כללית, מיכל, על איך הספר נולד. איך מה? איך הספר נולד, על הלידה של הספר. אוקיי. אז אצלי תמיד הלידות קשות, אז יש לי איזו הקדמה לפני השאלה. ואני אקריא. ערב טוב. קודם כל, שלום לכל חברי מכון תל אביב לפסיכואנליזה, המערכים שלי, לאורנה קצלסי, לאדווה שוויבל, לבצלל, לאפי זיו כמובן, נתן אדווה ואפי, עם כל אחת אנחנו בקשר של שנים, לא אגזים אם אומר שגם אהבה וגם דרך ארוכה של חיים. אני רוצה להודות לחברי הוועדה הבינתחומית, להיות עמיתה בינתחומית במכון תל אביב לפסיכואנליזה, זאת חוויה גדולה. ובכלל אני מודה למייחל הזה, כבר 15 שנה, שאני מרצה את הרצאותיי בפני קהל של מטפלים. זה בעצם המייחל שאני יכולה להרצות בו, ובאופן מעניין רק אחרי שאני מאבדת אותו בעין, עם המטפלים והמטפלות, חלקים ממנו, וממש רק חלקים ממנו בשלב זה, עוברים לעולם של האמנות, מבחינת ההרצאה ומבחינת התערוכות. שזה דבר מעניין, נוכל גם לדבר עליו אחר כך. מטפלים יודעים להקשיב, וזה חשוב, אבל אני חושבת שהדיסציפלינה שאני מנסה להתוות, אפשר גם לראות אותה כחיבור בין ההקשבה ובין הראייה. אני רוצה כמובן, ואפי כבר הקדימה, להודות לחברות אקדמיה משלה, לירון חוגג, דניאלה חי, ליפול, נשים צעירות שחברו לחברה למען הציבור שהקמתי אקדמיה משלה שנועדה לקדם נשים באקדמיה, ולצערי, מאז 2015 כשהקמתי שנתיים לפני מיטו את הארגון, כאשר הבנתי שחובה עליי לייצר רשת ראשית בבצלאל לסטודנטיות ולמרצות, מאז החברה התרחבה ואנו מקבלות עדויות של מקרים קשים וכאלה שרק נדמים קלים, של התקפות ושהטרדות בבית הספר לאמנות ובאקדמיות לאמנות ובעולם האמנות עצמו. בחסות החשיכה בחדרי חושך ומעבדות, בחסות המוזה, יש שם שהוא בעצם המוזה, הוא חלופה לניצול יחסי מרות, והפכה לא פעם, ובחסות האמנות, האוונגרד וכו'. בשבועות האחרונים אנחנו זוכות לפלטפורמה נפלאה, שרון שפורר מהמקום הכי חם בגיהנום, מתקשרה היום אחד אליי ממש לפני כמה שבועות, סוג של נס, לשאול על אחד המרצים, ומאז אנחנו כולנו בהבנה של שותפות גורל, והמתלוננות הרבה יותר מוגנות ויותר ויותר מבקשות לצאת עם סיפורי המרחב הציבורי, אחת הדרכים להחלמה, בעיקר למקרים שהתיישנו, אימת חוק ההתיישנות. מקרים הקשורים גם להטרדה חסותית סדרתית, מושג שאני בעצם טבעתי, כי יש הטרדה חסותית, אבל הסדרתית, וגם על זה נוכל לדבר היום, אפי וכולם. את יכולה להגיד את זה? אני בכל זאת, מיכל. מה זה כן. הטרדה? אני בטח, אני אשמח. זה צמח כמו כל הדברים שלי מחוויה. אישית,
חוויה ציבורית, אני נכנסתי ב-2015 להרצאה של המחלקה לצילום. אני אגב, כל השנים באופן מעניין הודרתי מהמחלקות לצילום בכל הארץ. אני מלמדת במחלקה לתקשורת חזותית. זה לא פלא שאנחנו מבינים היום כל מיני דברים. ולמרות שהיה לי צער רב שאני לא מלמדת לא, דור של צלמות לעתיד או... והייתי בהרצאה, ובהרצאה הזאת אחד הצלמים הראה את העבודות שלו ומלמל גם, וחשתי בחילה, וזה סוג של התרדה. וקמתי ויצאתי, כי אני גם מלמדת את הסטודנטים והסטודנטיות שלי, שמותר גם לא לראות. גם לסרב לראות, זה בסדר. כי התכנים הם פוגעניים? את מדברת על תכנים פוגעניים? זה התחיל מזה שאיזו סטודנטית שלי עשתה סרט קצר, והסרט הזה נורא הצחיק אותה ואת המשפחה, כי פעם וחצי שנה נותנים לנחש שיש לילד שקיבל בר מצווה, נותנים עכבר, והם תיעדו את הפחד של העכבר, ואני יצאתי מהכיתה ואמרתי שאני מסרבת לראות את זה. ואז הכיתה מאוד כעסה עליי ואמרו, אז איזה ציון? אני אתן לה, אמרתי שמאה, אבל אני רוצה ללמד אתכם לסרב לראות דברים, לא רק להקשיב או לא רק זה, גם לראות. ובהרצאה הזאת אני קמתי, ואז ניגשו אליי הרבה מרצות ואמרו שגם הן רצו לצאת, אבל הן לא העזו. וברגע הזה גם לרי לבידי החלטה שיש המון פחד, ושאני לא מפחדת. פחדתי מספיק בחיים, ואני לא רוצה לפחד. ואז הקמתי את הארגון הזה בבצלאל, ושילמתי מחירים מאוד גבוהים. זה מאוד קשה לפעול מתוך, ולכן הקמתי ארגון שהוא ארגון מחוץ, ממש חברה למען הציבור, עם עורכות דין, עם סגית ארבל, שהיא רופאה ונגלוגית ומאוד ידועה, וגם משרד הבריאות, שהיא עובדת איתנו, ואפשרות לפרו בונו וכזה, וזה רק צמח, ואז הצטרפו אליי הנשים הצעירות הנפלאות האלה, והצטרפו אליי עוד, אני מקווה שעדי תצטרף אלינו, ועוד אנשים, ואני רואה אתכן כאן, וזה נפלא פשוט בשבילי. אבל זו הייתה התרדה חזותית סדרתית. למה המסגתי את המילה סדרתי? כי לכאורה היה קטע אחד, ואז דיבר על פרויד, ואז עוד איזה דימוי, ואז דיברנו על יוטר, ואז דיברנו, ולכאורה זה היה, אבל החזותי, בלי להרגיש, היה משורשר באופן מטריד. אז זה לא איזה דימוי אחד או סרט אחד שאני מתנגדת לו, אלא המבנה, החידוש כאן אולי זה המבנה של ההרצאה. אז כל כך קשה לשלוט במילא על מה מרצה כשהוא סוגר את הדלת, מה הוא אומר. אבל תחשבי כמה זה קשה להיות רגישה ולהתנגד, שאת מרגישה שההתרדה היא חזותית, בלי שאת יכולה, את יוצאת בבכי, ואז התברר שבאמת בצל של בנות, פשוט סטודנטיות צעירות יוצאות בבכי מהכיתה. הן לא יודעות למה. ואחרות אמרו להם שהיה נפלא, ואז אומרים להם שהן רגישות מדי, ואז שואלים, את אולי עברת אונס. וככה זה ממשיך לשרשר את עצמו, רגישה מדי. ואין למי לפנות, זה קיר. ובגלל החוויה הזאת שאני עברתי, יכלו גם הרבה להתחבר, ובשנייה שאת ממשיגה משהו, אנחנו יודעות את זה, אנחנו יודעות את זה מוויניקוט שאומר good enough mother, והעולם ישתנה, ואנחנו יודעות, בשנייה שאת ממשיגה משהו, אומרות, אה? שאת משיימת את האזור הזה כאזור שצריך לחשוב. אז זה בעצם הדבר שקרה. עכשיו אנחנו באמת זוכות לאיזה פלטפורמה, ואנחנו כולנו בהבנה משותפת, באמת, ואני רוצה להגיד את זה לאנשים כאן, אם זה מטפלים או לא מטפלים, הרבה פעמים אומרים שהדרך היא בעייתית, כי רשתות זה משפט שדה. אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל מדובר בקוצר הבנה, ואנחנו גם נשמח את זה להרחיב, לא היום, אבל בכלל אנחנו נקים בקרוב אתר לאקדמיה משלה, ולכן אנחנו נוכל לעשות ערבים וכנסים. וקוצר הבנה לגבי האופציות של נשים ואנשים שרוצים להתלונן. אז יש מקומות אחרים שנראים כאילו לגיטימיים, זה יכול להיות יותר נארץ או מקומות כאלה, אבל גם שם יש משפטי שדה. גם במקומות לאנשים חושבים. ועל זה צריך לדבר ולפתוח. אז אני רוצה גם להודות לכל התומכים והתומכות בכלל. אנחנו גם נעלה עבודות של אומניות. אנחנו גם נעלה עבודות של אומניות שבגלל שהן תקפו אותן, הן הפסיקו ליצור אומניות נפלאות. אבל לא צריך גם רעשי תקיפה, אז גם שמישהו אמר לך, עבודה שלך לא שווה כלום. מיכל, ואת יכולה להגיד משהו על איך את רואה את הקשרים בין האקטיביזם שלך בשדה לבין היצירה שלך? תראי,
גם בעבודה שלי יש אותם דברים, אני, תראי, אני בכלל התברר, אני חושבת שהתברר הערב למי שלא יודע שאני לא ממש מפרידה בין שאני רואה אותך ובין תצלום שלך. כשאני נפגשת איתך אני מרגישה דברים ועל תצלום שלך אני כמו קוראת בקפה. אני בתצלום... אז ובכלל אני חושבת שאני במאה ה-19 ושם אני גם נמצאת. ובכלל, אז האקטיביזם והעבודה הזאת הם בלי הבחנה. נכון שרציתי לקדם נשים ולא חשבתי שיפול עליי צונמי כזה, שאני אעסוק בשש שנים האחרונות בעיקר בכאב ועצב וכזה, כי רציתי לעשות קומיקסים על איך נשים התקדמו במוסד, כי נשים לא יודעות איך להתקדם. רציתי לעשות כל כך הרבה דברים מרעננים וכאלה, וכל כך הרבה כאב, אבל כנראה שכאב צריך לפרוץ לפני שאנחנו מתקדמות. וחוץ לזה שאנחנו מתקדמות גם בתוך האקטים האלה. אבל אולי באמת כל הדבר הזה של גבולות, אני כתבתי את זה, אבל אני כבר אגיד את זה אולי, אני נתקלתי בגיל די צעיר, כאילו 15.5, נתקלתי במוות. אני פשוט נתקלתי בו, בהפתעה גמורה, והוא מיד הפך אצלי לתצלום. תגידי על זה יותר. כן, לבן שעליו מתחלפים החיים. זה הפך לתצלום. אני לא נשארתי, זה הדבר הזה, אני קוראת לו גם, כשאני כותבת את זה, אני קוראת לו שנתקלתי בתצלום. ואני עוד מעט אני אקריא את זה בצורה מסודרת, כי זה נראה לי מאוד קריטי וחשוב לשיחה שלנו, ומכיוון שלפעמים זה גורם לי לחרדה, שזה גם הדרך להחלמה, אנחנו יודעות את זה, אז אני אשמח להקריא את זה מהכתב. אבל באמת, ההבחנות האלה בין, לכן גם באנליזה שלי עצמי, קרו כל מיני דברים שלכאורה, את יכולה לחשוב, את יודעת, אנחנו דיברנו על זה שמי זאת המשוגעת, אבל זה לא המשוגעת, זה החיים. החיים הרבה יותר משוגעים מהמשוגעות. ואני גם אראה שכל מה שאנחנו חושבים שהיו אלה שהיו משוגעות במאה ה-19 ובאסיילומים שהם מושפזו בכוח, אנחנו תכף נעשה הניבלי את המיתה שלנו, ואנחנו נראה גם קצת. אבל אולי באמת תוכלי גם להגיד משהו על זה, אני ככה דיברנו באמת בשיחה המקדימה של, בשיחות המקדימות שלנו. כן. המימד הזה שבו את עושה את מה שקרוי בביקורת התרבות, reversal of the gaze, את... לא, זה השבת המבט, אני לא יודעת איך מתרגמים את זה. השבת אולי המבט. כן. אני אכנס לזה. ממש, כל שאלה שככה העלינו, אני כתבתי אותה, וגם אנחנו נראה אותה במצגת, ובהחלט אני אתייחס אליה, אבל אני רק רוצה עוד רגע להגיד, יש לי עוד כמה תודות, זה לא הרבה, אני מבטיחה, לכל אסיסטנטיות ועוזרות המחקר שלי שנמצאות פה, איזה עושר גדול, אני חושבת שאתם תסכימו שהם גידלו אותי טוב טוב. תודה גם לכל מי אחרים שבאו, יש פה פנים שמאוד מרגשות אותי, כל אחד בפני עצמה יודעת ויודע. אני אחרי שנתיים מאוד מיוחדות, הצגת העבודות שלי בארצות הברית, לפני תערוכה גדולה בניו יורק, שמחמת המצב נדחתה ל-2023, ואני מאושרת כי מי שמכירות אותי יודעות שאין דבר שאני יותר שונאת מלצאת מהבית. אז תחשבו מה זה לטוס בשבילי. כמובן, לכבוד הספר שלכבודו התכנסנו הערב, שהוא גם היה בשנתיים האחרונות. אבל עכשיו אני רוצה להתחיל, אני רוצה לומר שאני ממש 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 מצטערת שאני לא בן אדם כזה דמוקרטי. המכון של הפסיכואנליזה הכניס לכאן, למפגש היום, את כל מי שמטפלים, מטפלות, וכל מי ששילמו 40 שקלים, עורכים, וזה מדי דמוקרטי לי. ככה לא נוסעים למסע אודיסיאה למאה ה-19. אנחנו נבין יותר בהמשך. אוקיי, יפי? את חלק מהמסע כבר הרבה זמן וגם בספר. אני מבקשת שלי פול, עוזרת המחקר שלי, ולמשני שבוע גם מצטיינת רקטור באוניברסיטת תל אביב שעזרה לי בהכנת הערב, וגם איתי כאן, להקריא את רשימת הסיבות שבגללן הושפזו באסיילומים בכל העולם במאה ה-19. לי תקריא רשימה של אחד המוסדות, רשימת קריטריונים שמי שלא עונה להם כאן הערב, אתם לא תוכלו ולא תוכלנו להישאר בהמשך הערב, וזה כולל גם פסיכואנליטיקאיות ואנשים במוקדי כוח ומה שאתם רוצים,
לי תקריא ואני אתרגם, ואנחנו נתחיל עם זה עכשיו. אני מאוד מאוד שמחה, כיוון שלי צריכה קהל, אני לא, אבל לי צריכה קהל, אני נורא רוצה שתפתחו את ה... שלא תהיו על מיוט, אוקיי? יכול להיות שנצטרך לשאול אתכם גם שאלות. אז לי תתחילי. רואים אותך? רואים את לי? יופי. שומעים אותי גם? שומעים ורואים את לי? שומעים, רואים. נפילה מסוס. הייתה חסרת פרוטה. הייתה יתומה. מתווכחת עם הבעל. מעוותת גופנית. רואה דברים, אני כבר נכנסתי. מדברת לעצמה גם, רובנו נכנסו. בוא נרים ידיים, מיכל, תראי כמה ידיים, איך כולנו השמות וכל הדברים האלה, זאת שירה. עוד מעט אנחנו נעשה, אנחנו נשאל גם בזה, וקודם נקריא, ו... אוקיי, נמשיך. היינו נכון, דמנציה. הומלס. חסרה בית. דיפיקולט צ'יילד. ילדה קשה. שקיינות. אקסס אופיום. גישה לאופיום. קיקינג דהד. נבעתה בראשה. צ'יילד. פוחדת וחרדה. טוב. באלם. דיסאוביליאנט. שאינה צייתנית. אנמריד מאדר. מי שאינה נשואה. פרוסטיטוט. גדולה. פיטוי. מתאימה. ברן. הכרה או ערירית. אימבסייל. מפגרת. פיברס. מקבלת חום לעתים גבוהות. דם. טיפשה. רליג'וס אקסייטינג. התלהבות דתית. בד מאדרינג. אם רעה. מסטרבציה. עוננות. Change of life. שינוי בחיים, רחמנה לצלן. Old age. זקנה. Depression. דיכאון. Paralysis. סיתוק. Uncontrolled sexual appetite. תיאבון מיני בלתי נלט, אנחנו רק עכשיו שמענו דברים כאלה. Sexual diseases. מחלת מין. Previous attacks. התקפות קודמות. Undiagnosed illness. חולי בלתי מאובחן. Tuberculosis. שחפת. Wasting disease. תסמונות הידלדלות, רזון קטלני. Self-abuse. פגיעה עצמית. Incest. גילוי עריות. Love affairs. רומנים. Overwork. עבודה מרובה מדי. נכנסנו כולנו? אוקיי. Sunstroke. מכת שמש. ניסורי נשים. Stubbornness. קטנות. היסטריה. היסטריה. Dropsy. רופסי, איפה? המיימת, זה נקרא המיימת. אנחנו נדלג קצת, כי יש עוד הרבה, נראה לי שכבר כולנו נכנסנו, אבל בכל זאת... אני הכי אוהבת את ה... יש תכף בלאדי פלקס, שלשול. כן. נכנסנו? בלאדי, שלשול, אסתמה, רודפת בטא, בדעת חת מוח, עצלנית, אבל, עצבים, הבבואות רוח, ויש אחד נפלא, תקריא את זה באנגלית ואני... נובל רידינג. קריאת... ומיד לאחריו, מרדר. קריאת נובלות, ואחרי זה בא רצח, ולבושה באדום, ואני נכנסתי. וואו. אוקיי? לבושה באדום נכנסת לאסיילום. עשיית מטלות בית בשבת. אישה בבית מלון. זה מדהים, אישה בבית מלון. פציעה מירי. תמשיכי. אגוטיזם. אגוטיזם, אהבה עצמית. Wanton behavior. התנהגות מופקרת. Hard study. למידה קשה. Can't speak English. אינה יכולה לדבר אנגלית. Political excitement. ריגוש פוליטי. Desertion by husband. ננטשה על ידי בעלה. Scarlet fever. אדמת. אמונה תפלה. Hit by a wagon. נפגעה על ידי עגלת סוסים. חברה רעה. זאת רשימה של האסיילום, אחד האסיילומים לסיבות, ואת מתארת לעצמך ואתם מתארות לעצמכם שכל מי שרצה להיפטר ממישהי, הוא היה יכול. גם מגברים וגם מנשים, גם היו מאוד גברים בתוך האסיילומים האלה. ההבדל מאוד גדול, ואני לא בטוחה שהוא נחשב גדול בעינינו, אני לא יודעת כמה הוא היה גדול ובאמת אפקטיבי, שבמאה ה-19 לנשים לא היה... לא הייתה להם בעלות, לא על הרכוש שלהם, לא על הילדים שלהם, לא על הרכוש, על הגוף. אבל עוד הבדל
היא פשוט גרם לי לפרויקט שלם, שאותו גם אני אעשה ב-2023 בניו יורק, לא הייתה להם, לעומת הגברים, שגם לא חסר היה מה שקרה איתם, אבל לא הייתה להם זכות שימוע. ושישה אחת ראשונה, אליזבת פקארד, ולקראת סוף המאה ה-19, שהיא מצליחה להשיג שימוע. הראשונה. ולכבודה יש לי פרויקט גם. אז בואו רק נמשיך, אפי. בואי אולי נכנס רגע למצגת. אולי נראה את כולם רגע, בלי המצגת. ורק נשאל באמת... יכול לצאת? לא, רק תצאי רק. מהמצגת לצאת, אצלי ישנה. אצלי ישנה עדיין. אז באמת... אני חושבת שזה די, קשה לראות את ה... לראות את הרשימה הזאת. שעשע ככל שזה יהיה, זה מאוד קשה. ואז אני אספר בעצם, אני אלך כדי לספר איך הגעתי בעצם איך הגעתי לדימוי הזה. בואי נתחיל ונראה אותו. מעניין אם עוד 100 שנה נקרא את הרשימות של היום באותם אופנים. אני הלכתי לראות למה מאשפזים בבית חולים, וחשבתי להעביר, חשבתי שלהיום, שזה מצוין, אבל להיום זה אולי גם יהיה תרחני. אבל זה, כן, זה מאוד מאוד מעניין. מאוד. כן, אז בואו נעשה את המצגת ואני אתחיל לגבי האחרון שלי, אוקיי. וזה דווקא מצאתי היום, נכנסתי ככה וזה, ככה נראית אישה באסיילום. אני אמשיך הלאה? אני יכולה גם להמשיך? לא, את צריכה להמשיך בשביל... לסיילום. אנחנו רואים את הסיילום. אני אתחיל קצת, אני אתריא קצת דברים. בשלושה העשורים האחרונים אני עוסקת בבחינה של ההיבט החזותי, בהיסטוריה של נשים ובנרטיבים אחרים שנמחקו או נשכחו. תיאוריה ובפרקטיקה של המדיום הצילומי. בתערוכה שהייתה במוזיאון הרצליה שהדווה הזכירה, והיא הפרויקט שנמצא בתוך הספר, היא ועוד פרויקטים שלאחריו, זה היה סיילום, בעצם בניתי מן הסיילום מתוך העולם הגדול של מוזיאון הרצליה, מצב שהיה מורכב מווידאו ומסאונד ומתצלומים ועודות רצפה, אובייקטים, מסמכים, תצוגת ארכיון. חלק מהעבודות נוצרו במיוחד עבור התערוכה, וחלקן נבחרו מתוך המכלול של היצירה שלי. בזמן הביקור בתערוכה היה מעין שיטוט אנלוגי למסע בזמן ובמרחב, שהתכלית שלו הייתה להעלות שאלות על משמעות של שיבה. באמצעות ניסיון לחזור אל מקלט למשוגעים, אחד מאותם מוסדות אפלים ומאיימים באנגליה של המאה ה-19, שבמהלך השנים שונה שמו לבית חולים לחולי נפש, Mental Hospital, היום הוא מכונה בשפה יותר נקייה, מרכז לבריאות הנפש, Mental Health Center.
אני מבקשת לחזור לשם במטרה לחבור אל מאושפזת אנונימית בת דמותי, כפי שהתגלתה לי בתצלום בתוך ספר, ולמאושפזות נוספות, משוללות זכויות, שעוברו במוסדות מסוג זה ללא זכות ערעור. אני נמשכת בחוזקה על ההליכה בעקבותיה שמצולמת אלמונית, שצילם דוקטור דיימונד, לוח 34, כך מכונה התצלום בספר שפגשתי בו בראשונה. אני מונעת בכוח מיתי אל מסע שיבה אודיסאי בעקבות המפגש עם התצלום הזה. ואני פועלת להקמה של קהילה פוטנציאלית חדשה של נשים, קהילת נשים שחוברות אליי לצד נשות המקלט במאה ה-19 במסע שלי. רעיון השיבה בעבודה שלי משלב את התמה של נוסטוס, החזרה האפית של הגיבור הביתה, כגון המסע של אודיסאוס באודיסאה של הומרוס, יחד עם מוטיב החזרה אל מקום הפשע. המסע שיעדו הוא אגף הנשים במקלט למשוגעות במאה ה-19, משוכלל על ידי הפעלת של שלל אסטרטגיות, טקטיקות. בתערוכה הן הופכות למהלך מפוצל שמעלה שורה של שאלות על טראומה ועל ריפוי, על הכוח הדקני של מוסדות, מוזיאונים, ארכיבים, בתי ספר, בתי חולים, ושיטות המשטור, הארגון וההרחקה הנהוגות בהם, המתבססות בין השאר על אבחון, דירוג ופרשנות של הממצא החזותי, ועל המשמעות העולה מתבניות הייצוג של הדיוקן המצולם, בעיקר זה הנשי. דוקטור דיימונד היה פסיכיאטר בריטי, אוהד נלהב של פיתוחיו החלוציים בתחום הצילום של ויליאם הנרי פוקס טלבוט, ואף התכתב בנושא הזה עם הסופר והצלם לואיס קארול, סיפור בפני עצמו. הוא היה אחד מאנשי הצוות הבכירים במה שכונה אז מקלט למשוגעים. הכל בסדר. בואי נראה רגע את ה... מה לעשות? זה לא מה שהלך להראות את המצגת, זה צריך את בצלם. לא הייתי כאן סיפור. כן, אני רוצה לעשות את זה. בואי, בואי ניכנס כבר דרך פה. אני אעשה שיר סקרין פה. סליחה שנייה. אני רוצה לשלוט פה, בסדר, איך אני יכולה? שלך. ונותן לי? כן, אוקיי. עכשיו אנחנו רואים? לא. רואים רק שומר מסך שלי. צריך לדבר עם בצלל, כנראה יש איזה דילי. יש עכשיו רואים? לא. כן. כן? אוקיי. בצלל, יש אצלך מצגת? בצלל ביקש שתעבירו לו. תעבירי לי אולי את המצגת, כי האינטרנט קצת חלש, והוא כנראה בגלל זה לא מעביר את ה... לא מעלה את המצגת. עכשיו רואים, מיכל, את יכולה... רואים עכשיו. אוקיי. זה שעתיים משוח, המצגת מאוד כבדה. אוקיי. זה הספר. אני רוצה להתספר. אוקיי. רואים עכשיו, מיכל. כן, אני רק... בצלל, הכל בסדר? לא עונה לי. זה הספר, אני עכשיו אספר. אני זכיתי בשנת 2010 בפרס שנקרא פרס שפימן הבינלאומי למחקר ולצילום, ואני הצעתי הצעה שהייתה קשורה בדיוק לדברים שאנחנו מדברים עליהם. אני ביקשתי לברר
לאורך כל המאה ה-20, ואפילו עדיין בבתי הספר לפסיכואנליזה, הקדישו חלק נכבד מהלימודים לעניין של מבחני השלכה. והשלכה, דרך אגב, זו מילה שאני חושבת שהיא ממש הרסה את העולם. כבר ילד בן 4 אומר, אם את משליחה עליי, אז... והמבחני השלכה האלה מאוד הדהימו אותי, כי אני בעצמי עברתי מבחני השלכה כדי לא הרגשתי טוב, וחשבתי, אני אלך לטיפול או לא לטיפול, ועשו לי את המבחנים האלה, ואני מאוד מאוד נדהמתי שיש מבחנים שהם חזותיים, והם ניתנים לאנשים, ושם התחיל המחקר שלי על המבחנים האלה, וזאת הייתה ההצעה שלי. ובדרך, אחרי שקיבלתי את הפרס, הזמנתי כל ספר שהיה בו את המילה צילום, פסיכיאטריה, פסיכואנליזה, אומנות, ובמסגרת החיפושים שלי באינטרנט עלה הספר הזה, The Face of Madness, Huge Diamond, Original of Psychiatry, Photography. הסתכלתי בתצלום, מיד נמשכתי לספר הזה, ואני מאוד מאמינה ב-Attraction from First Sight, או Love from First Sight, או repulsion from first sight, דחייה וכזה, לזה גם אני חושבת שהרגשתי בהרצאה הזאת את הדחייה, אוקיי. אני ממש נותנת, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, לעצמי, להרגיש שדבר דוחה אותי או דבר מקרב אותי, אני מניחה שזה הציל אותי הרבה פחיים, ואני מניחה שגם הפוך. לאיזה שנה הספר הזה, מיכל? הספר הזה, הוא יצא בשנות ה-70, וסנדר גילמן, פרופסור סנדר גילמן, הבין שיש ארכיון בלונדון, של צלם בשם דיימונד, שאני לא הכרתי אותו, ושהצלם הזה פתח סטודיו בלונדון, בסרי קאונטי, בבית החולים בלונדון, ואני אראה לכם עכשיו בדיוק מה קורה. מה שקורה זה, אתם רואים את התצלום מצד שמאל, שכתוב פלייט אחת, זה קשור עכשיו לצילום וציור. פלייט אחת זה צילום שלא היה ידוע עליו, אבל פלייט שתיים זה פלייט שהיה ידוע עליו, כי יש מישהו שהיה פרופסור קולוני שבמאה ה-19 יצא לסדרת הרצאות, כי התחילו למדוד ראשים של אנשים, והתחילו לעשות הרצאות על מחלות נפש, מה שנקרא הקדמה. בעיקר באסיילום, אם כולן היו מקובצות, אפשר היה למדוד לכולן את הראש. והוא יצא לסדרה, ותראו בציור, וכתוב למטה, היה כתוב, ברישום הזה, היה כתוב פוטוגרף בי דוקטור דיימונד. ואז הוא החליט לנסוע ללונדון לחפש אחרי התצלומים. עכשיו, הוא לא ביקורתי בספר הזה, אבל תראו למה העבודה הזאת היא עבודת מפתח בשבילי. אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים את האיור. באיור היא יושבת עם ראש מושפל, עם היד כמו מונליזה, על לרימת ספרי תנ"ך, הצלב שלה מאוד בולט. בואו נעבור לצילום המקורי שממנו נעשה הציור, זאת באמת המטופלת, המאושפזת. היא מסתכלת הישר לעיניים, אין לה שום ספרי תנ"ך מתחת ליד. יד ימין שלה לא, בסוף היא נמצאת מצד ימין, וגם הצלב הוא יחד עם איזה כפתור, הוא לא מודגש באופן... מה כתוב ברישום? Religion melancholic. זאת אומרת, עיוות שלם לצילום המקורי כדי להכפיף אותה על ידי ציור למה שהוא רוצה להגיד עליה, שהיא דתית מלנכולית. כל הספר בעצם מראה לנו, התחלתי לקרוא גם את הסיפורים, מראה לנו את העיוות הזה שנוצר בהרצאות, ובעצם סנדר גילמן מוצא את הצלם הזה. בשבילי זו הייתה הפתעה, מורה, אתם תארות לעצמכם, כמו שתמצאו פתאום איזה טקסט פסיכואנליטי, או איזה טקסט בכלל פילוסופי, או לא משנה, או איזה ארגז עם מכתבים. בשבילי להכיר צלם במאה ה-19 שלא שומעתי אליו, זה באמת התרגשות גדולה. וגם... שיגאון, מיכל. שמה? שיגאון על שיגאון, ותיעודים של שיגאון על שיגאון. הצילום מתעד כבר... שיגאון, והציור מייצר עוד מימד של שבוע על השיגאון. אבל אני הרגשתי שהצלם הזה דיימונד, וקראתי אחר כך והבנתי למה אני הרגשתי ככה, שיש בו משהו אנושי.
יותר מצלמים אחרים במאה ה-19. האופן שבו היא מישירה מבט, יש עוד מצולמות בספר המקורי. ולמרות שהוא שיתף פעולה ונתן שיעשו את האיורים האלה והכל, אנחנו הרי לא עכשיו היסטוריונית, אני לא עכשיו היסטוריונית חדשה שחוזרת ונוזפת באנשים על מה שהם עשו פעם, אוקיי? רק על חלק. ואני מניחה שהציירים קיבלו הוראות מה לצייר. מה שמשך אותי מאוד בספר הזה, זה הסיפור שלו, שהוא נאם ב-1852. הוא נאם בפני החברה הבריטית הפסיכואנליטית. נאום, והוא אמר ככה. זה נכון שצילום יאפשר לנו לעשות קטגוריות וכזה. זה נכון שצילום יאפשר לנו לתפוס אנשים שהם פושעים שברחו מבתי הכלא. אבל הצילום יכול לאפשר לנו גם טיפול. זה היה דבר רדיקלי מאוד בשבילי, כי בעצם הדבר שאני מנסה לחבר, זה איך אפשר לחבר בין האומנות והטיפול, באופן שהוא יהיה באמת, באמת מעניין, מציל, משקף דברים ומחבר. את מפרשת את האמירה הזו שהצילום יכול לשמש גם כתוב. הוא נקשר למטופלות שם בפנים, ושהוא פתח מעבדה, הוא היה נחשב בהתחלה לצלם החובב הכי חשוב שהיה. הוא נורא אהב כימיקלי ונורא אהב הרבה דברים, אבל הוא הבין גם שלכבוד המצלמה שעוד, אם את חושבת על הקור שיש בסיילומים האלה, אני ביקרתי, אני אחר כך אגיד שאני נסעתי עם הבת שלי ללונדון, שמה אמילי, אז היא בריטית כזה, היא נסעה באנדרגראונד לתוך הסיילום, אני מצאתי את הסיילום המקורי בלונדון, ובעצם הבת שלי עם סמלה שדומה לסמלות כאן, נכנסה לתוך הסיילום, זה סרט, אני אגב רוצה כבר לומר, גם מי שירצה, אני יכולה ויכול לבקש ממני, יש לי לינקים ביוטיוב או בזה, ואפשר לראות את הסרטים האלה. ובעצם אני הרגשתי מהדברים שהוא כתב, שהוא מבין, הוא הפוטותרפיסט הראשון. 1852, לעמוד בפני החברה הבריטית ולהגיד לה, שהצילום הוא אמצעי לטיפול. אני חושבת שהוא היה המראה שלהם. אני לא מאמינה שהייתה מראה, מראה זה דבר מסוכן. כמה פעמים נתנו להם לצאת לאיזה שלולית כדי שהן תראינה את עצמה. אז פתאום יש מצלמה, והוא הרגיש שככל שהוא מצלם אותם יותר, הן משתפרות. ויש אחת שטענה שהיא מלכה, אז הוא אמר לה, אבל יש כאן עוד שחושבות שהן מלכות, אז הן משקרות, אני המלכה האמיתית. ועוד כל מיני דברים שהוא מספר. אז תראו, מצד אחד אפשר לכעוס על, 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 על מי שהפך והרצה ולקח דוקטור קולוני, מצד שני איזה מזל לפעמים שיש מעשים שאולי הם פחות אתיים וקשים, כי בזכות הפעולה הזאת של קולוני, ומפני שלא יודעת אם זה היה איזה פעולה, הייתה רוב הדברים, כנראה פעולת נקם, רוב הדברים של דוקטור דיימונד נשרפו ולא נמצאו. בזכות דוקטור קולוני, עכשיו, לזה אני קוראת תצלומים מחפים, אני לוקחת את המושג זיכרונות מחפים, שאנחנו יודעים שזיכרונות מחפים זה שאנחנו זוכרים משהו אחד שהוא יותר קל או יותר אפשרי לנו לסגור בשביל, אבל הוא מחבר אותנו לדבר אחר שקרה, לדבר הטראומטי שקרה. אני כל הזמן עסוקה בעניין הזה בתוך האמנות שלי, בצורות שונות, גם בסדרה דומינו וגם בהכל, לראות את הצדדים החיוביים ולראות את הצדדים, אני הייתי צריכה את זה גם לעצמי, להבין שזיכרונות שהיו לי, שאולי הם לא היו מדויקים, הם חיברו אותי ואפשרו לי להגיע לדברים אחרים, וכך אני רואה גם את האומנות, ואת החיבורים. ופה יש חיבור שאולי יש בו מצב כזה, אבל הוא גם מביא את המציאה של האוצרות האלה. ואני קוראת להם תצלומים מחפים. אני אמשיך ואני אראה שאני בעודי מדפדפת בספר, ובאמת הוא ספר שמעניין אותי, ובעודי מציעה פרס, קיבלתי פרס באמת, באמת משובח ושפר גורלי לרגע כאומנית. בעודי מדפדפת, אני מגיעה לדף הזה, פלייט 34, פלייט 35. אני מסתכלת בפלייט 34, וכך בדיוק נראיתי בגיל 15 וחצי, 16.
עכשיו אתם לא מכירים אותי בגיל הזה, בוודאי שהשתניתי, אבל הבן שלי, שגם מכיר תמונות וגם זה, הוא אסיסטנטית שלי, ליטל, הם פשוט צרכו. ויש אנשים שהם מתעלפים שהכירו אותי בילדות. זה לא רק שהיא דומה, זה גם משהו בהמיה של הצילום, ברטט שלו, בישיבה, בידיים הסינגולריות שלי, מעט ילדותיות, במבט. מכל אנשים שהיו בספר, המבט של, שלי היה הכי סקפטי. וזה קרה לי לפעולה. אני הרגשתי שאנחנו... משהו פיצל אותנו. ואנחנו צריכות להיות יחד. עכשיו, אנחנו יודעות על טיפול, דיברתי איתך על זה, אפי, הרבה מטפלים, אנחנו, הטיפול הפסיכואנליטי, או הטיפול, בכלל הטיפול התחיל מזה שאני זה לא אתה, ואתה, כל מה שאתה עושה, אתה משליך עליי, ואני את הבולה רסה וכל המטפל, ואחר כך שאנחנו שני סובייקטים, ברוך השם, ואחר כך גם באמת רצון לאחדה גדולה. אבל לא מדובר בזה. מפני שבטיפול הפסיכואנליטי אחר כך נפרדים, או אחר כך זה, נכון שנשארים דברים ביחד והכל, אבל כאן זאת אני. עכשיו בוא נחזור לשיגאון, אוקיי? מה זאת אומרת, זה טעת, מיכל. אני ישבתי עם הסמלה, תכף אני אראה אותה, ו-150 אנשים הגיעו לשבת, אני הזמנתי אנשים בימי שלישי ושבת, שיבואו ויעזרו לי לחשוב איך אני יכולה להגיע, כך ניצלתי את המוזיאון למין מקום כזה, של איך אני יכולה להגיע ולחזור אליי, בלית 34, איך תעזרו לי? בעיקר בארץ, שכל כך הרבה מומחים צבאיים יש, וכל מיני דברים, חשבתי שיבואו כל מיני תתי אלופים וכל מיני זה, ויגידו לי תעשי ככה ותחתירי ככה, הרי כל הזמן עושים הדמיות, זה עזה, זה וזה, אז אמרתי, הם נתנו לי רעיונות נפלאים פה, באמת נתנו לי. ילדים נתנו לי את העצות הכי טובות. באמת, ילדים האמינו לעבודה שלי טוטלית. איך לעבור דרך קירות, איך להיכנס דרך מראות? לא, חמלה. חמלה. אני לא חושבת שאת תומה לה, את זקנה והיא צעירה. אבל אם את חושבת שזאת את, אז את תמצאי אותה. דברים כאלה, ועוד דברים. אני לא אכנס, דברים ממש מדהימים, אבל הדרך שלי בעצם, כל התערוכה וכל הדבר נבנה על ידי באמת התחושה שאי אפשר להפוך אותי פה למשוגעת. האוצרת שלי הייתה מאוד נחמדה, דוקטורה אלוריה, היא כל הזמן אמרה לאנשים, זו בת דמותה. וכל מה הייתי מתקנת אותה, זה לא בת דמותי, זאת אני. היא רצתה לשמור עליי, שלא ישפזו אותי. אבל זאת אני. עכשיו, אני אסביר. את באופן שהוא, את אומרת, היא ניסתה לשמור עלייך מפני האשמה בפסיכוזה. נכון. אבל את אומרת, זאת את גם באיזה מובן של speech act, כאילו באיזה מובן שבו את מצהירה על הנכונות שלך להתמזג. אני אפילו לא... זאת אני. אני אין לי אפילו... ואני אסביר. אני יודעת שזה צולם לפני 150 שנה. ברור. ואני לא בת 150 שנה. אבל המרחב של היצירה שלי, המרחב המשחקי פה, המרחב של זה, שאתם חייבים וחייבות להבין, אני יודעת, אבל כשאני מסתכלת בתצלום, אין לי ספק שזאת אני. ואת זה אי אפשר לקחת ממני. מיכל, אבל בכל זאת תעזרי לי או לנו עוד רגע, גם במובן של קשרים קהילתיים, טרנס-היסטוריים, טרנס, במובנים האלה את מדברת? על איזה... תראי, לקח לי זמן ומצאתי את התצלום המקורי. תראי גם העצב, את הגב, תראי את האיסורים שיש פה, את העיניים. בתצלום המקורי, אני... עד ש...
לקח לי זמן עד שמצאתי אותו, זה היה ממש מעניין. אגב, אני נסעתי לוושינגטון ונפגשתי, ראיתי אותי, ראיתי את התצלום, היינו יחד. הארכיון שהם קשים מאוד בארצות הברית, סיפרתי להם את הסיפור, הם השאירו אותי, לא משאירים אנשים עם צילומים של המאה ה-19, לא. הם נתנו לי להיות שעה, שעתיים לבד. פשוט ואני רוצה לספר גם משהו. באיזשהו שלב, זאת לא הייתה הסיבה היחידה, אבל אני חושבת שגם, אני נפלתי למשכב אחרי שמצאתי את התצלום הזה. אני הבנתי מה זה vicious pain. כאב נוראי שתקף אותי בגב. הבת שלי לא זוכרת כמה הייתה חכמה שהיא אמרה לי את זה, שאלתי אותה באיזשהו שלב, אמרתי לה, אמילי, את ראית ששכבתי הרבה מאוד זמן? היא אמרה, כן, את שכבת בסלון, מלולך היו כל המטופלות האלה, ואת מצאת אותך, ואימא, את כל החיים באמנות שלך, את חיפשת את הממשי. וכשמצאת את הממשי, זה לקח לך זמן להקל את זה, וכזה. אפשר להגיד את זה יותר יפה? אי אפשר להגיד את זה יותר יפה. אמילי הייתה אז בת 16. ואני כן רציתי להנחיך לה את האישה השוכבת שהייתה, כי אני שייכת לדורות של נשים ששכבו במיטה מכל מיני סיבות, וזה כאילו לא היה. אז רציתי לדבר על זה, אבל זה באמת הרצאה לחוד על כל סדרת הנשים השוכבות. עכשיו אני אמשיך לשאול אותך לגבי הקהילה. בשנייה שראיתי את הבגד הזה ואת התצלום הזה, אני ידעתי. תראי, את בטח מכירה את זה ועוד אנשים מכירים את זה. אפשר לחשוב 2,000 שנה על מה שאני אעשה, אבל המוזה שבאה לפתחך, ניקח את המוזה עכשיו בתור מילה טובה, זה שאת לא עושה כלום ואת יודעת. זה, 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 זה דבר נפלא. את פשוט יודעת. ואני ידעתי שאני הולכת לתפור את הסמלה הזאת. ואני הולכת לנסוע למאה ה-19. ולמה אני אשים את הסמלה הזאת? כי אני הולכת to deceive, לעבוד על השומר בפתח של האסיילום המאה ה-19. אנחנו גם דומות, וגם עם אותה סמלה, הוא ייתן לי להיכנס. זאת אומרת שברחתי לרגע וייתן לי להיכנס. אבל נבהלתי נורא. אמרתי, רגע, איך אני אסע לבד? אין לי זכויות, קר, כפו. נורא נורא נבהלתי לנסוע לבד. וחוץ מזה, אמרתי, אבל אולי אני עושה גם מעשה לא נכון, אולי אני אבעיל אותי נורא. מה זאת אומרת את נוסעת? מי אמר שרוצים אותך? מי אמר שבאמת יהיה החיבור שאת רוצה? ואז הבנתי וצילמתי בין 150 ל-200 נשים וגם גברים בסמלה וגם כמה שהייתי צריכה שהם יהיו שומרים וכל מיני דברים שהם לא בסמלה. במשך הרבה שנים זה לקח. כאשר הפעלתי 300 טקטיקות כדי לרמות השומר, במאה ה-19 עסקתי גם בשאלות של אלימות, האם מותר לי לחטוף אותו ולייצר שומרים משלי. בעיקר השומר, עם השנים, הפך יותר ויותר דומה לי. הוא היה מאוד מושפע ממני. ואני אומר, באיזה מובן, הוא נורא נורא אוהב אמנות. אני אראה לך. פשוט אוהב אמנות. אז קודם כל, עשיתי גם מסכה, והאסתטית שלי נכנסת ניבר עם המסכה, כי הוא יראה את המסכה הזאת, את הסמלה, אז הוא ייתן לה להיכנס, אז ניבר כבר בפנים. אחר כך צילמתי אותי, אני עם המשקפיים, קצת בלושי, שיהיה. אחר כך לקחתי איתי את לילה חלד, האויבת, מסכה של לילה חלד עם הנשק, ותהיתי בהמון המון שאלות אתיות, אמיתיות, בתוכי, על למרות שזה נשק מפלסטיק, אם יש לי זכות או אין לי זכות להשתמש בו, לאט לאט בכלל התחלתי לעסוק בשאלה של קהילה, מרכיבים של קהילה, הזכות לשיבה, מי יכולה להיכנס לשם, מי לא יכולה להיכנס. אני לא שלחתי למאה ה-19 את לילה, אני צריכה לחשוב. אני גם חושבת שנשק מפלסטיק זה בעיה, כי הוא גם יכול מאוד להפחיד.
וגם מי היא והכל, אבל עשיתי ניסיונות, אני לא ישר ידעתי את הפתרונות. וגם לקחתי מישהי בסמלה אדומה, כי אתם רואים, סמלה אדומה ישר יודעים שהיא משוגעת. אז אניסה, האומנית, היא בסמלה אדומה. ונורלדין, נורלדין הוא גבר, אבל נורלדין הוא היה, עכשיו הוא בקנדה, הוא היה מחפש מקלט, כאן, אני אומרת מחפש, כי כשמילאו איתו טופס ואמרו לו שהוא, איך קוראים מחפשים? מה שם אורגינלי? כן, מסתנן או משהו כזה, לא, אבל הוא יודע לגרום לגוף שלו להיות כנוע ולא להיות, והרגשתי שאין אנשים שחורים באסיילומים בלונדון. אבל הוא אחד האנשים היותר קרובים אליי, הוא יודע שבע שפות, הוא יודע עברית מושלמת. הוא גם מוסלמי וגם אפריקאי, מוסלמי, הוא הכריחו אותם להיות מוסלמים. הוא גם יודע מה זה משטר, הוא מדרפור. הוא יכול ללמד ולתת כל כך הרבה, אם אני אקח אותו לאסיילום, אני גם לא יכולה לנסוע בלי נורלדין. אני לא באמת יכולה. אז הוא נכנס לזה, ואני רוצה להגיד גם שעשיתי המון סרטי וידאו, אבל הוא שיתף אותי פעולה באופן שהוא הרגיש שככה השומר יחמול עליו וייתן לו להיכנס, ורגע, ואני כבר נותנת לך לשאול אותי. הנה, הוא אוהב אמנות, הוא יודע אפילו שזה אחרי, הוא יודע מי זה פרידה קלו, הוא מעריך אותה, אז הוא רואה אותה, והיא נכנסת, ומה היה אותו? נכנסת יחד איתה. והנה, אנחנו עכשיו נרצה לכבד את נורית, על זה שהיא זכתה בפרס ישראל. היא באה להצטלם עם הכלבה שלה. יש לי סרטון של 20 דקות שאני מדברת איתה. הוא פשוט מדהים, הרבה מאוד אנשים. ועם כל אחת ניסיתי לחפש אסטרטגיה של כניסה, אין? וגם להכניס חיות, אין חיות. אני לא ניסיתי שיפרידו בין חיות ואנשים, וחיפשתי. עכשיו, מחדור ה-300 אסטרטגיות, זאת סינדי שרמן, אבל מקודם אני הכנסתי קלה ואומנית, ומישהי שנראית כמו העטיפה של הספר, כמו האישה עם היונה. האישה עם היונה בכלל זה סיפור איך מפרשים את זה, שזה היא זאת שחנקה. וככה הכנסתי את כל הסיבות שבאמת במאה ה-19 הכניסו אנשים, והכנסתי גם את מיני אסטרטגיות של הסתננות שלי, זאת הייתה נציגה באום שלנו, ואני צריכה נציגות באום. עכשיו, אני אומרת, יכול להיות שהשומר לא ייתן לכל הקהילה שאני בונה להיכנס. אז אני אשאיר חלק בחוץ. והיא תעשה פעולות במאה ה-19 לנתינת זכויות לנשים, וגם ללמוד מאנשים שם מה הן יכולות להוסיף לנו. אנחנו לא איזה קולוניאליסטיות עכשיו שבאות וכובשות את המקום הזה ואומרות שאנחנו יודעות והן לא. חס וחלילה. אבל מיכל, באמת בהקשר הזה, אולי את יכולה להגיד יותר, אם אני רגע חוזרת לשאלה שלי על ה-reversal of the gaze, הרגע הזה שבו המשוגעת, שהיא בדרך כלל האובייקט של הגייז, היא זאת שמסתכלים עליה, באמת משיבה את המבט, נכון? זו הפעולה. משיבה את המבט, מחזירה את המבט, מתיחה את המבט, ויש בו מבט מימד של התקוממות והתנגדות, ואומרת, אם אני משוגעת, אם לזה קוראים משוגעת, אז אני משוגעת, נכון, כן? אם להתקומם ולמחות ולזה קוראים משוגעת, אז אני המשוגעת. איך בחרת את הנשים? מה הן מתיחות? מהו בית המשוגעים העכשווי, כן, שאל תוכו ניתזים המבטים האלה? כאילו, אם את יכולה להגיד על זה משהו. בטח. אני לא יכולה לנסוע למקום כזה בלי הבן והבת שלי, אז צילמתי אותם. ועוד קרובי משפחה, וחברות קרובות מאביטל ועוד חברות שלי שנמצאות כאן. יש כיום נשים שהייתי מצלמת, ואני לא יכולה לנסוע בלעדייך אפי, כי אני יודעת שאת יודעת מה זה טראומה עיקשת. ואני יודעת שיודעת על דוקטור חנוש ברויד, על החווה ועל דברים כאלה, ואני יודעת הרבה דברים. אני גם ידעתי שלא את כל הנשים אני יכולה לצלם, אני רוצה שיישארו גם פה כדי לשמור עלינו. אוקיי? אבל אני גם רציתי עובדות זרות ואנשים מדתות אחרות, ויש מהודו, ויש נוצריות, ויש מכל מיני דברים, וכל מיני שפות, וכל מיני דברים שבאמת אני גם עטופה בהם בחיים, ופסיכואנליטיקאיות, אבל חלק מהפסיכואנליטיקאיות לקחתי, כי אני חייבת שהם ילמדו קצת על מה זה התעללות מינית, וחייבת שילמדו קצת על התעמרות,
וחייבת שהם יבינו שיש טראומות, וחייבת לעשות את החיבור שהפסיכואנליזה בורחת ממנו, בעיניי. אין לה מספיק ידע. והרבה מאוד נשים נתקלות במטפלות שלא מספיק יודעות. אז לקחתי גם אנשים אחרים שאני חשבתי שיכולים ללמוד, זה גם אני הולכת ללמוד, גם אני לא יודעת הכל. אז הלקיחה שלי של הקהילה הייתה לאו דם מסיבות, היי, אתן תעזרו וכזה, המיונים, עכשיו תראי. כמו שאני יכולה ללעוג למיונים של אחרים, הרי בסופו של דבר מישהו אחר מבחוץ יעשה את העבודה הזאת ויכול לעשות את העבודה הזאת גם עליי. אני לא חפה מפעולת מיון, ומה שהדהים אותי זה מי אמרתי אני לוקחת ומי לא. למשל, אני לא ניסיתי אפילו לקחת נשים שהיו מאושפזות אי פעם, אני לא הולכת להפגיש אותן עם, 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 עם הדבר הזה. אני לא הולכת. חלק מהדבר הזה זה גם לשמור, כן? אבל כן, מישהו שעכשיו הוא בכותרות של שפורר אמר לי, שומעתי שאת עושה פרויקט, למה את לא לוקחת אותי? למה את לא מצלמת אותי? אמרה, אותך אני אקח לאסיילום לנשים במאה ה-19? לא יעלה על הדעת. אז זאת הייתה מן פעולת מיון, לא עלה על דעתי לקחת אותו, אבל לקחתי הרבה דברים שאני כל כך סומכת וכל כך אוהבת. אני גם ביקשתי מאנשים להביא אובייקט מעבר, שזה מחייך על אובייקט המעבר של וויניקוט, שאני אמרתי, אם הוא אומר שיש כזה דבר אובייקט מעבר, אז אם מישהי תביא את האובייקט מעבר שלה, אז תצליח לעבור למאה ה-19. אני צילמתי אנשים בשינה, בחלום, במצבים של שינה. המון מאוד טקטיקות ודברים שקשורים למאה ה-19. תראו, אסייט, שהיום גם בקנדה, והיא אריתראית, ככה היא הגיעה לצילום, אני שואלת אתכם, אני מסתכלת, ואני אומרת, זה ורמיר. עכשיו, אני לא הולכת להגיד לה, היי, ורמיר, כי זה לא בתרבות שלה וזה לא מעניין, אבל כן, אני חושבת שהשומר ייתן לה להיכנס, כי הוא כל כך מעריץ את ליאונרדו, שהוא אומר, אוקיי, היא שחורה, היא לא מפה, אבל אני אתן לה להיכנס. והקהילה נבנתה גם בעזרת, יש לנו את ליטל, ליטל הייתה אסיסטנטית שלי, אז היא יודעת בדיוק איך נראות אסיסטנטית, אתם רואים? אי אפשר להיות אסיסטנטית שלי בלי, זה ליטל ראלי. אז היא עשתה מיד את התנועות, תראו, זאת אחת ההיסטריות של אנחנו הרבה, אני הייתי עסוקה בבית החולים, כן, סלפסטייר, וכל המטופלות שם. וכל העניין של ההיסטריה, אנחנו לא יכולים להיכנס היום, אבל הוא מאוד חזק בעבודה שלי, וכל העניין של השאלה ומה שאני שואלת אותם. ולקחתי גם אומניות שבאמת באומנות שלהם מחזיקות נשק. הן אומניות שעברו כל מיני דברים וכזה, והן מחזיקות נשק, אז לקחתי את המסכה שלהם. כל העניין של מסכות שעכשיו כל כך אקטואלי זה גם דבר. והנה, פה אני בעצם יושבת, זה היה מבנה של התערוכה, ואנשים נותנים לי עצות באמת, בניסיון, וגם אבי גנור שנמצא פה, יש לי סרט נפלא איתו, על איך, אבי גנור, בגלל שהוא צלם, וההתמחות שלו היא כל כך גדולה בדבר הזה, כל הזמן רואים בסרט איך הוא חותך, הוא מנסה על ידי חיתוכים של הצילום, לנסות לעזור לי, אוקיי? אבל גם בא חבר ילדות, ואמר לי, אני לא יודע איך לעזור לך, אז הוא אמר, אני כן יודע איך לעזור לך. כשהיית בת שש, הייתי מאוהב בך. אז אני יכול להחזיר אותך לשנה הזאת שהייתי מאוהב, ואני אעזור לך להתקדם. זה דברים, אני אוספת אותם, אני כמובן, זה דברים נפלאים על האפשרות לחזור. וזה האסיילום, וזאת הבת שלי. וכתוב 1840. וזאת עבודות, זה עבודות, בבית המשפט יש את אחת העבודות האלה. ש, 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 שנשים צילם, שצילמתי, משפטנית, כמו רונה בן נפתלי, ויש את אסמאית, ויש את אומנית, יש את אור הכהן הנפלאה, שהיא גם צלמת והיא גם מיצגנית, כן? והצגתי, וככה נראה חלל במקום הזה. ואנשים יכלו להסתובב, והיו סרטים שערך, יש לי מעצב סאונד בשם דניאל מאיר, שהוא פשוט, אנחנו בנינו שם משהו, אני לא יכולה להיכנס לפרטים, אבל בנינו שם משהו שאנשים הבינו שיש רעידת אדמה. שקורה משהו, שיש שינוי, שנשמטות קטגוריות. והנה, פלייט 34, כמו מונליזה, היא מוגנת, ויש את הספה הפסיכואנליטית. ועל הספה הפסיכואנליטית השאלתי עם המטפלת שלי, ששכבתי על הספה את הסמרטוט שהיה לרגליים שלי, וזה נמצא וזה נוסע בכל העולם.
אבל אולי זה עוד מימד שאפשר לשאול עליו, אין לנו כבר הרבה זמן, אבל שבאמת עוד מימד של reversal of the gaze, כזה עוד מימד של השבת המבט, זה האופן שבו את מחזירה מבט לפסיכואנליזה, או לפסיכואנליטיקאית, כן? ואת לא אמורה להחזיר את המבט, נכון? אבל יש שם משהו שגם מחזיר את המבט אל הפסיכואנליזה, אולי את יכולה להגיד, גם באיזשהו אופן שמטריס, גם באיזשהו אופן שמנחס, גם באיזה אופן שבאמת את לא אמורה, כן, מתוך הפרקסיס. ואני למדתי שפה, כשאני באתי לטיפול, אני אולי אראה לכם משהו, רגע, אני חייבת להראות את זה איפה שאני עם העיניים עצומות, אני מקווה שאני אמצא את זה, אוקיי? אנשים, הדיוקן הזה בהרבה מוזיאונים, ובספנים פרטיים, יש... זו אחת העבודות היותר... אני באתי לטיפול, והרגישות שלי הגדולה למפנים, והפחד שהסתכלו עליי, גרם לי לבנות מצלמה. אני בניתי מצלמה בשתי העיניים, והוצאתי את המטפלת שלי, זה היה עבדת שלא הייתי על השפה, אלא בישיבה, הוצאתי אותה מפוקוס. זה נראה כמו צצלום של פחד, אבל אני באמת בניתי מצלמה, אני השתמשתי בעין שלי כמו עדשה, ואני הרחקתי, והוצאתי מפוקוס. אני בעצם המצאתי את שפת האנליזה בעצמי, אני אפילו כשבאתי את כול אפילו לא ידעתי מה זה השפה הזאת שם. והמצאתי דרך לא לראות, כי לא יכולתי שיסתכלו עליי, אבל כן לראות ולחדד את המבט, ואני חושבת שעם הזמן אפשר לומר ש... אפילו היום שאני, אמנם הפוני עוד מסתיר לי את העיניים, אבל אפילו היום אני יכולה להשאיר יותר מבט, אפשר לומר שלמדתי שפה, כי אני הבנתי, אצלי, אני גם הופכת כל דבר. אני הופכת את אחורי התצלום, ואת אחורי הציור, ואת אחורי החיים, ואת הכל. זה היה ברור שזה רק עניין של זמן, מפני שהיא נתנה לי מאמר על ביון, זה היה ברור שזה רק עניין של זמן. אני בן אדם שלא הצליח אף פעם ללמוד, באמת, אני עצרתי בבגרות, וגם זה, אין לי את הכלים האלה, אבל יש לי כלים לימודיים אחרים, באמת אוטודידקטיים וכאלה, ואני פשוט למדתי את השפה, התחלתי לקרוא בלי סוף, כי כשיש לי את הפשן ואת הרצון להבין, אבל ברור שהכלים האלה גם גרמו לי להרגיש את המקומות שהם לא מדויקים לי, ולא מדויקים למטפלות אחרות, ושוב, כמו שיצאתי מהרצאה בבצלאל, גם פה אין לי פחד. אני לא רוצה לפחד יותר. ואני הלכתי לטיפול, שאלו אותי למה כל כך הרבה שנים, נראה לי שאני אומנית שלך אחרי בשנים, יש לי איזה מתחרחת, לואיז בורז'ואה, אבל נראה לי עברתי אותה. ושאלו אותי למה, אז אמרתי, קודם כל, אני מגדלת שני ילדים וקוראים לי כל מיני ניסים, מי חשב שאני ככה, ואני כל כך גאה באימהות שלי ובילדים שלי. אבל גם אמרתי את הדבר הבא לעצמי. שאני אוכל להיות האמנית שאני רוצה, להשפיע, לעשות את הדברים שלי, אני חייבת להיות יותר חזקה. להיות יותר חזקה ולדעת את המגבלות שלך, לשמוע דברים שגם שאת לא רוצה, וגם להמשיג דברים, ואני קיבלתי, אני הייתי ילדה עם, את יודעת, יש את הסיפור על הילדים אוטיסטים, הסיפור העצוב הזה שעד גיל שנה וחצי מדברים ואז נעלם את השפה. אני גם עברתי טראומות שגרמו לי לאבד את השפה. יש כל מיני דרכים לאבד את השפה. ועם הזמן, זה לא היה כל כך משמח אולי למטפלת שלי, אבל עם הזמן השפה שלי התפתחה, אני הבנתי למה מתקיפים חיבורים. אני הרגשתי שביון מתקיף חיבורים, את המטופלים שלו, ועוד כל מיני דברים, אבל קיבלתי איזה מין רשות כזאת, להפוך מטפלים, בעצם הפעולה שעשיתי זה לקחת מטפל כמו פרויד, וזה הסרט, האב לא הדוד, שלא נוכל לראות היום, אני שמחה לעשות הרצאה רק על זה, עשיתי לפני כמה זמן, ולקחתי את וויניקוט, ולקחתי את ביון, והפכתי אותם למטופלים שלי, את מאמינה? למה הם יכולים להיות מטופלים שלי? כי בחזותי אני מבינה, ובכל מקום שהם כתבו על דברים חזותיים, ניתחתי אותם. והפכתי אותם למטופלים שלי, וכמה, אני טובה שעזרתי. זה הזכות הזו, הזכות להחזיר את המבט. לגמרי.
ואז אני אראה רק דבר אחד שקרה לי, שהוא גם בספר. הספר, אני נסעתי שנה אחרי ש... שנה אחרי שאני נסעתי, עשיתי את התערוכה בהרצליה, אני קראתי כבר עוד לפני זה שיש אסיילום בוונציה. בדיוק הייתה שם הביאנלה ב-2017 ונסעתי, ותראו, זה ארכיון, אני כל כך דאגתי עכשיו, הוא באמת כוסה במים והצליחו להציל את הארכיון הזה. כלום שאני צילמתי של הארכיון, זה הכל מושפזות, מושפזים. יש 10,000 פלטות של זכוכית ו-10,000, זה מהם 6,000 ומשהו של מטופלות נשים מושפזות. דברים מחרידים, אני מצאתי גם את הצלם שם. יש התקדמות, יש מכות חשמל, יש בגדים לקשירה, יש כבר, אצל דיימונד אין חומרים כתובים חוץ ממה שסיפרתי לכם, אין, עליי אין שום דבר. אבל פה תראו איזה קלסרים כבר. התקדמות, התקדמות זה אומר אמבטיות, והתקדמות זה אומר דברים איומים וזרנוקים לתוך חברי מין וכל מה שזה, כי אנחנו התקדמנו. אז התצלומים שם הם מחרידים. ספרים על גבי ספרים של נשים עם כתמי דם קשורות, סליחה, זה טריגר, אני מצטערת אם אני ראיתי משהו בלי להזהיר לפני זה. נשים שנראים לגמרי, הם, את אפילו אומרת, זאת אישה, וכזה, והיה פשוט רעב נוראי בוונציה, והם אכלו, פלג, זה נקרא המחלה, הם אכלו תירס, וזה עושה חזיונות, ועושה מחלות אור קשות, ואני למשל, תכף אני אראה, מסתכלת, ואני אומרת, הפעם לא יקרה לי הדבר הזה, אין מצב שאני אקצה את עצמי שוב את כולי במאה ה-19, כמו שמצאתי את עצמי בלונדון במקרה, דפדפתי בספר, והנה אני רואה את אני לא, אני עכשיו מסתכלת מסיבות אחרות. ופתאום, אני מגיעה לדף הזה, וכבר מרחוק, זה צילומים ממש קטנים, אני רואה את מריה, ואני מתקרבת למריה, ואני רואה את המבט שלי. על מריה. זה המבט שלי. צריך לראות את זה הרבה יותר מקרוב, יש לי גם צילום מאוד מקרוב. זה לא העיניים שלי. זה המבט שלי, וזה 20 שנה אחרי שהייתי בלונדון. ואני הבאתי שהמבט שלי הגיע ב-20 שנה איחור. זה I encountered my gaze? זה I encountered my gaze. ואז נסעתי לוונציה עם הסמלה. ואז מצאתי דרכים. להסתנן, והצלחתי להסתנן גם לתוך האסיילום של ונציה במאה ה-19. עדיין עם הסמלה, אבל כבר של איטלקי קצת. והבת שלי עלתה על גונדולה, אני צילמתי אותה. ונסענו בגונדולה, והיא נסעה עם מסכות של נשים שונות שרציתי יחד איתי, זאת מצולמת של דיאנה ארבוס. והבת שלי הצליחה להיכנס גם להסתנן לתוך הזה, הסרט הזה נקרא מסתננות, והיא הצליחה להיכנס לתוך הזה, כדי שאני אוכל להתחבר עם המבט שלי. אני עוד לא יודעת אם הצלחתי. זה אנדלס. ואל תגידו לי שאני מחפשת את הצרות האלה. קובעים איתי באוניברסיטת בינגהמפטון, אחד החוקרים היותר חשובים של אמנות, וזה ג'ון טאג, שהוא ארכיונאי וכזה, הוא רוצה לעשות לי תערוכה, הוא רואה את התערוכה שלי בלוס אנג'לס. והוא מקשר אותי עם האוצרת, והאוצרת, אני מספרת לה על הפרויקט שלי, ואומרת, מיכל, we have an asylum in Binghamton. אני אומרת לה, מה? זה מקום קטן. הגורל רוצה, ואני עכשיו, הייתי צריכה לנסוע, אבל אני אסעה ב-2023 לאסיילום נוסף, ומי יודע מה אני יוצא שם. מיכל, ברשותך, אנחנו נזמין את הקהל לשאול שאלות. סליחה, בוא נצא מהפרויקט. בזמן הדיון שלנו, אז אולי תוכלי להמשיך. עם הדברים האלה, בתגובה לשאלות. איך עושים view gallery, שנראה את כולם? אני מאוד אשמח שקודם כל נהניתם קצת אפילו. רגע, עוד לא נגמר. אני כבר שמחה, אני מהבוקר אומרת, אוי, עוד כמה שעות זה אחריי. אז אפשר לשאול שאלות באופן חופשי, ומי שמעדיפה או מעדיף יכול לכתוב בצ'אט, ו... נתייחס אליהם גם. לא שאלות קשות, בחיית. אני אשמח לשתף בשתי אסוציאציות עם ירושלים, מבחינה מלומדת, זה כמובן, יש לי כל מיני מחשבות, אבל אני רוצה להישאר רגע ברמה של החוויה. אסוציאציה הראשונה שהייתה לי, זה איך במרחב הגברי,
פרויד סיפר על החוויה שהייתה לו כשהוא קרא את אדיפוס, והוא אמר, הנה אני, אדיפוס זה אני. ומתוך המקום הזה, כמו שאמרת, מיכל, את המשפט שאני פשוט כל כך נכון בעיניי, את אומרת, אני מתחילה מהחוויה, כי יש משהו בחושים שיודע. כלומר, המדע הוא שם. עכשיו האתגר הוא איך לבטא את זה, איך לנסח את זה, באיזה כלים. את מתחילה מהחוויה. ואני חושבת על איך הוא אמר, אדיפוס זה אני, ואז התיאוריה האדיפלית זה כבר בעיה. אבל המגע האמצעי, הבלתי אמצעי הראשוני במרחב הגברי, ואני חושבת איזה מין תשובה נשית את עושה, זאת אומרת, האישה הזאת זאת אני. אז זאת ככה המחשבה הראשונה שהייתה לי, והוא לקח גיבור, תדעת ככה, מלפני הספירה, או תלוי, מסתכלים על המחזה של סופוקלס, או על ריבוי נוסחים של הנרטיב הזה, והביא אותו אל העת המודרנית, בעידן הפוזיטיביסטי, אפרופו מה שאת אומרת, זה קרה 20 שנה אחרי, זה קרה 100 שנה לפני, ובאמת, והמחשבה השנייה שלי, זה על כל התיאוריות שמתמודדות עם השאלה על העקביות של הגוף, האם הוא ממוקם במקום אחד, או איפה הוא נמצא, אפשר לבזר אותו, לפגוש אותו, למצוא את העין בתוך כל מיני מקומות. יש לי עוד המון מחשבות שעוד לא התנסחו, אני רוצה להגיד לך שהעבודות שלך מרתקות אותי, מרגשות אותי, מעניינות מאוד, אני לא רוצה פה לתפוס את כל המקום, וזה עושה לי המון אסוציאציות להמון דברים אחרים, אז אני אסתפק כרגע בזה, תודה רבה. אבל אנחנו נמשיך, נכון? בוודאי, התחלנו מהחוויה, ועכשיו נעשה איתה משהו. תודה. תודה רבה רבה. אם יש כיף בסופו של דבר במפגשים כאלה, כי אני כל כך עובדת קשה, אני עושה עבודות, לא יהיה לי דוקטורט, אבל כמו דוקטורט לפני כל מפגש כזה וכל, זה באמת דברים שלא חשבתי עליהם, או דברים שאומרים, זה כיף, זה נורא חשוב. סליחה, דוקטורט לפעמים מאוד פוגע בחשיבה. אני יודעת, בסדר גמור. אני קוראת לעצמי פספסורה, איימן. רותי, היי. אני כל כך שמחה, אני רואה כל כך הרבה אנשים שאני כל כך אוהבת. אפשר לשאול שאלה? בטח. את יכולה להרחיב על האלמנט הטיפולי, התרפויטי, שהתחלת לדבר עליו? לספר על זה קצת יותר? בצילום, במבט? כן. תראי. נשים קוראות לי. אני ממש מרגישה. אני יודעת כבר שיש אישה שמחכה המון זמן בתור, היא דווקא מהמאה ה-20 והיא קשורה באופן עקיף לפסיכואנליזה. אני חושבת, ואני חושבת שיש פה אביטל, חברה שלי שאני הרבה מדברת איתה, אביטל היא זאת שלימדה אותי כבר לפני 40 שנה, וכיוון שהיא מטפלת באומנות, על הדבר הזה של, בטיפול באומנות יש, זה לא רק הספה, יש איזה אובייקט בין שניים. מציירים יחד, ארגז חול וכל מיני דברים, והקופסאות של הפסיכואנליטיקאים, והדבר הזה של האבחון מאוד עזר לי לעשות את זה. מי שבחנה אותי לא ידעה שבאבחון עצמו אני כבר בחוויה טיפולית. מעצם העובדה שאני הסתכלתי בדימויים והיא שאלה אותי שאלות. אני כבר לא הייתי, אני כשיצאתי, אני כמעט נדרסתי ברחוב, כי הייתי כל כך overwhelming ממה שנקרא אבחון. שתביא אנשים שבאים לחלל ופתאום חושבים על האומנית הזאת שהיא חושבת, שהיא יושבת בסמלה הזאת והיא חושבת וזה, ואז ניגשת ילדה ואומרת, בגלל התערוכה הזאת, אני מרגישה שכל הקטגוריות נופלות. או הרבה יותר דבר מעניין קרה, באו אליי, בהרצליה יש תמיד 7 תערוכות, מכל 6 תערוכות הגיעו אליי כדי לשבת איתי, כי אנשים רוצים לדבר. אנשים אומרים להם, זה לא דם, האדום הזה, האוצר אומר. אחרי 7 שנים הוא אומר, זה כן דם, כי יש תערוכה חשובה על דם. משתגעים. אני רוצה לדבר. אני למדתי בטיפול שבמינימום אמצעים. כיסא, בן אדם, כזה, זה לא רק בטיפול, זה גם בחיים האנושיים. במינימום אמצעים אפשר לשנות עולם. וכל האמנות הדבר הזה ברובה לא מדברת אליי. אוקיי? ואז
בעצם, למה אמרתי את השיחה עם אביטל? בגלל שזאת פלט 34 שקורית לי. היא מפנה אלי את המבט, היא שואבת אותי אליה, זה לא רק אני מסתכלת אליה, היא מביטה בי. ואז במצב הזה של המפגשים האלה, תהליכי ההחלמה הם הדדיים. זה מרגש מאוד, תודה, ממש. ענר, אתה מחייך אליי, זה כיף. אני אשמח לשאול. שנייה רגע. אוקיי, כן, חזרתי. בכלל. כן, חשבתי, אני פה. כן, חשבתי על זה ש... על הצלם הזה שצילם את אנשים, ואת חשבת שהיה משהו בצילום שהיה תרפויטי, וחשבתי איך אנשים האלה הרגישו כשהוא מתבונן בהן, והם התבוננו בו, ו... כל הסיפור שיש לך עם המבט, וחשבתי על זה שבפסיכואנליזה קלאסית אין מבט, אין מבט. בואי נפריד את המבט. כלומר, יש ניתוק מהמבט, ותהיתי מה את חושבת על זה. גם בתור מי שהייתה בפסיכואנליזה, וגם כמי שצלמת, ושהמבט הוא כל כך מרכזי. אני רוצה להדגיש, עד עכשיו לא עשו את התיאור הזה, שאני לא צלמת את הסרבני צילום. מה? אני קוראת לעצמי סרבנית צילום, בגלל כל הצלמים האלה, אני לא מוכנה להיות גם צלמת. אני מחפשת לעצמי שם אחר, הצלמים לא הוכיחו את עצמם, הם מביישים אותי, ואני לא רוצה, זה בסדר, את באה, אני בדיוק מבינה. אבל... לי זה היה נכון, כי הרגישות שלי לכל ניואנס בפני האם שלי, בפני האב שלי, בפני האנשים אחרים, הרגישות שלי הזאת היא כל כך גדולה, בגלל שאני נתקלתי בפרצוף, אני רציתי להקריא לכם אולי לסיום את ההתקלות הזאת בפרצוף, אז אולי אני אסביר את עצמי. מסיבות שאינן תלויות בי, הייתי צריכה בגיל ההתבגרות להפוך פנים שראיתי לדיוקן בתצלום. זאת הייתה הדרך שלי לפצל ולהתפצל. הפנים הביטו בי, הפכו לתצלום, קפאו, נעלמו, והתצלום דף לבן, היה כל מה שראיתי בעולם. תחליפי חיים. דף לבן עליו הוטבעו מה שהעיניים רואות. זה רק עולם אחד. ראיתי מת או בדרכו למות. המראה היה משמאלי, וכל צד שמאל שלי כואב. קשה לי מאוד עד היום שמתקרבים אליי מצד שמאל. מה שהצילה אותי הייתה מראה בה השתקפתי מולי, הייתי נערה, אבל כבר אז כתבתי מעין מסע חזותית, שמפני שראיתי את עצמי במראה, לא הייתי לבד. עם התצלום כמובן. אבל לא רק. המראה גם הכפילה את החדר הקטן, וגם אפשרה לי לעבור לצד השני. באותו חדר בו קרה מה שקרה, בצד שמאל במגירה התחתונה, מגירה גדולה במקור לבגדים ולסדינים, היו מצויים מרבית תצלומי המשפחה. אהבתי לשבת כל ילדותי בתוך החדרון, חדר ארונות הבגדים של המשפחה, ולהביט בהם. מגירה חשוכה עם תצלומים בחדר חשוך עם מראה בתוך חדר. אולי זאת הסיבה שעם תחילת לימודי הצילום שלי, כל שעניינו היה לקחת מפחים במעבדות וחדרי חושך תצלומים שהחליטו לפסול אותם, שזרקו אותם. גם ייחסתי חשיבות רבה למרחב של אלבום המשפחה. לא פעם, מרחב של אלבום המשפחה יותר מעניין אותי מהמרחב של המוזיאון, של הגלריות, של ארכיונים שמכוונים. תצלומים של צלמים לא ידועים. מתוך הרתיעה מהמודעות של ארכיון של עולם מכוון ידיים, רציתי אני לכוון, ולא יצא. איכשהו, כל הזמן כוונתי, השתכפלתי, התפצלתי.
למזלי, מכל השנים האלה, מכל הדבר הזה, יצאה מי, אני אחת, פלייט 34. חיכסתי דברים שלא מייחסים להם חשיבות ואלבומי משפחה, ועם הזמן גם לא של משפחתי, והם הפכו למשפחה שלי מורחבת, מתכווצת, מדינה. אולי מפני שאלבום המשפחה החליף גם את המשפחה? חיפשתי באלבומי המשפחה את ההדרה של ציבורים, של דמויות. מצאתי בקופסאות תצלומים, תצלומים שנחתכו מהם דמויות באופן פיזי, חצאי תצלומים, פנים שנמחקו בעת, והרבה פעולות אשר נעשו במקביל לחיי המשפחה, הקהילה, המדינה, העולם, אותה בו זמניות. המשפחה במיטבה, אולם גם כאתר אפשרי לפשע. אתר הפשע יכול להתקיים, חשבתי, בתוך האלבום. גם מפני שנדמה שאלבום המשפחה הוא מקום בטוח ופנימי, וגם מפני שהמחבר או המחברת אינם ידועים, בדרך כלל אין לנו שמות לצלמים שבתוך אלבום המשפחה. אני אוהבת לחשוב על המינוחים בצילום, לפתח, לעצור, לקבוע, developer, stopper, fixer, כל פעולה בדרך, ואנחנו מדברים על צילום לפני התקופה הדיגיטלית, שלא הייתה מלאה באחריות על ידי המטפלים הפסיכואנליטיקאים, גרמן הנגטיב אל השקופית, להתחיל להדים, להיות מוכתם ולהתייד. אני חושבת שאני יכולה לענות כאן על השאלה הזאת, בזה שמושג האחריות הוא מושג קריטי, גם ההצלה, אבל גם האחריות בעבודה שלי. אני חושבת שהדבר הזה, ללכת, הבן שלי גם, אני סיפרתי על הבת שלי, אני אגיד על הבן שלי בגיל, הוא היה בן 10, שאלו אותו בתערוכה, תגיד, מה אמא שלך עושה? אז הבן שלי אמר, אמא שלי לוקחת דברים לא חשובים, והיא מראה שהם כן חשובים. ילדים חכמים יש לך, מיכל. כן, בהחלט, יותר חכמים ממני, זה בטוח. זהו. מיכל, רציתי להגיד לך תודה. אבי. אני אבי. אני רוצה לעשות הקדמה קטנה. אבי הוא מי שהלכתי לעבוד אצלו מכישלון, הרי אותי לא הסכימו להציג בתערוכת הסיום בצילום, באמת, אני ישבתי היחידה בלי ההורים ובאו וזה, ואז הלכתי לאבי, ואבי הייתי אצלו שנה וחצי, ועל מגע של כסף, של זהב, אני לא יודעת איך להגיד את כל הידע שלו, קיבלתי. מה שידעתי אז. קודם כל, הסטורי טלר נהדרת ולא משנה על מה. זה נורא חשוב. כי אני חושב שאת עושה תיווך מאוד מרתק בין העוצמה של העין ובין היכולת לאבד את האינפורמציה. הרבה פעמים אנחנו מתייחסים למראה, ראייה, צילום, חזון, חיזוי, בלי להבין כמה הדברים האלה עמוקים, ועל פניהם, הם פני השטח, אנחנו גם אומרים על פניהם. יש מספיק טקסטים על האנרגיה שקשורה למנגנון של הראייה, הראייה המוחית, שדרכו אנחנו יכולים להגיע למושגים יותר עמוקים, כמו רצון חופשי. נדמה לי שאת עושה פה שירות נורא גדול לקבוצה אנשים שבאים מאידאה ותיאוריה, או סוג של מדע שמחפש מטרות ומתודות, לעוצמה שיש לאנרגיה של העין. רק כדוגמה קטנה, אנחנו יכולים, נניח אני ברמת השרון, ונניח מישהו מדליק טרנזיסטור בנתניה, שומע חדשות. אותה אנרגיה בערך זה כמו לראות נר מנתניה. את הנר אני אראה, את החדשות אני לא אשמע. העוצמה של יכולת העיבוד של מראה כמעט לא נותנת לו קרדיט, חוץ מבמשפטים, מראה עיניים לעומת שמיעה. ואני חושב שמה שאת עושה בעבודה, קשה לי להתייחס לתכנים האישיים, את מדברת מבפנים החוצה, וזה יפה, כי צילום בדרך כלל מדבר מבחוץ פנימה. והיכולת שלך, חשבתי על זה ככותרת לספר שלי, מבפנים החוצה. אבל מה שאת עושה זה זה. ואני אסיים ואני ממש מודה. הייתה, כשהגיע אליי, התקשר אחד המורים הבכירים במקום שהיא למדה, הוא אמר לי, אבי, דווקא היא? אמרתי, כן. כן, אמרו הרבה פעמים אומרים מאז דווקא היא.
אני רוצה להגיד לך משהו, אבי. הכנתי פרק שלם, אבל כמובן אין לנו זמן לזה. כשאני הייתי בתוך החדר הזה, שבו ראיתי את המת, הייתה שם מראה. נפתעתי כבר, שגם... עכשיו, מראה זה דבר שאפשר... חצי אווירה בעין, זה חומר כזה. ואני חושבת שאני נפלתי פנימה, ולכן גם מצאתי את עצמי באסיילום בלונדון, אבל המבט שלי, שראה את המראה הקשה, הגיע 20 שנה מאוחר יותר, על מריה, אמא שלי קוראים לה, מרים, על מריה הגיע המבט שלי 20 שנה מאוחר יותר, כי למבט שלי היה הרבה הרבה יותר קשה מאשר לגוף שלי. וכשאתה אומר על הדבר הזה מבפנים, אני תמיד רואה מבפנים החוצה, כי אני התפצלתי, אני, אתם יודעים, עכשיו הייתי צריכה לעשות חיסון, אין לי גם ימין ושמאל, שזה ממש מבלבל, ואמרתי לעצמי, אז רגע, אז איפה אני אעשה, באיזה יד אני אעשה את החיסון? אז הלכתי לחתול שלי ואמרתי, איפה שאני מלטפת אותו, אני לא אעשה חיסון, אני אעשה ביד השנייה, שהיד שלי של הליטוף של החתול, תעבור בשלום. עובד יותר טוב גם. אבל באמת, גם בסדרה שלי של I was there, שאני נכנסת לאנשים דרך המראות, ואני נמצאת שם, לי אגב, יש תקופות שלמות שאני לא יכולה להסתכל במראה, זה מאוד קשה לי, ואני מצלמת את עצמי כדי לראות איך אני נראה דרך המצלמה, אבל היא אף פעם לא מדייקת, כי אם אני ארצה לראות אותה מאיפה שאני רואה, אז אם נראה אותה, אין לי אפשרות לדייק. אבל אני באמת חושבת שאמרת משהו שמאוד מאוד מרגש אותי, זה שכן, אני גם חוקרת את תולדות האמנות מבפנים, כי אני נמצאת שם, אני יכולה להחליף את המצוירות של דגה, אני יכולה לעשות עוד פעולות כאלה. זו דרך נורא קשה, בגלל שלהיכנס לגופה של האחרת, זו סכנה גדולה. וכל האחדות הזאת, וכל הדבר הזה, אם היא תמות, אני אמות. וכל המשמעויות של הדבר הזה, אני לוקחת המון סיכונים, והם קשים, אבל הם גם תחושה עילאית גם. זה חשוב לעבור מהמחשבה התורדנית למראה התורדני. וזה דבר שהוא לא מפותח, ואני חושב שפה את שמה זרקור על הטרדה הזאת. את יודעת, כשהגעת לעבוד אצלי ביום הראשון, הייתי במקלחת, זה היה בבוקר, והגיע, הביא אותך האסיסטנט החופף. שמעתי קולות מחוץ למקלחת, והבנתי שהוא הגיע והגעתם. ואז היו המנעולים האלה שיש מפתח רגיל, אמרתי, קודם כל אני אציץ מאחור. הרגע הראשון שראיתי אותך עוד דרך חור המלון. ולא צילמת, אני מקווה. צילמים ברשות. אני מרגישה כמו המראה שחוצצת בייחוד הזה. כמו חור המנעול. אני כן רוצה להוסיף אולי משהו למקום הזה שאתה מדבר עליו, ואולי גם למשפט של הבן שלך, על להפוך את החשוב ללא חשוב. ככה, אני חושבת על השימוש של לוינס במושג הזה של responsibility, את אמרת קודם על accountability, שהפירוק של זה אומר, כן, שאתה responsible for the other's ability to respond. כן? The ability to, אנחנו מדברים על the ability to respond, ומאוד יפה שבעברית, באחריות יש את האחר, בעצם המבנה הלשוני. ואני חושבת איך את שולחת, את שולחת לנשים שלא היה להם את האפשרות ריספונד, כאילו, דרך המראה הזו, את שולחת את האפשרות הזו, כן? את מחיה באיזשהו אופן את האפשרות ריספונד, את האפשרות, כן, שזה המעשה האחראי. כן. נכון, אבל אני חושבת שעליי עברה חוויה מאוד קשה, שקשורה גם למראה, ואני, את יודעת, כאן אנחנו קרובים, אני ואבי ועוד דברים, הוא גם יודע דברים אישיים, וקשה לי, עם השנים רק מבינים הרבה דברים, לכן המשגתי את המצג של מציל תוקף. אני עברתי חוויה שבו מי שלקח אותי לידיים, כי אני נפצעתי בפנים, ורציתי וחיפש רופא בשבת בירושלים, אף אחד לא ידע, אבל הוא זה שהפיל אותי. עכשיו, לפעולת ההצלה יש נראות, לפעולה שלפני זה אין נראות. אנחנו תמיד רואים את אלה שמצילים, אנחנו אף פעם לא... והדבר הזה של ההחלדה, שמציל ותוקף, זה אותו דבר, אני גם רואה בפסיכואנליזה את האפשרות הזאת.
מישהו נותן פירוש לא נכון, ואז את, את גם הופכת להיות, הוא הופך להיות גם מציל שלך שאת תלויה בו, וגם מי שתוקף אותך. ולכן גם הפסיכואנליזה והשפה שלה, וכל הדבר הזה שיש לי הרבה טענות אליה, ויש לי בעיקר, בעיקר, על כמה שהיא לא מחוברת למציאות. בעיקר שרוב האנשים שיכולים ללכת לפסיכואנליזה הם מהעשירון העליון. ושיש הפקרה מאוד מאוד קשה של מקומות אחרים, ומטפלים, אני יודעת כמה מסורים וכמה הם משתדים וכמה מתודה וזה, ואין לי, אין בי שום דבר, אני מעריצה את הדבר הזה. אבל עדיין צריך לעשות חיבור בין הפסיכולוגיה, בין המשפט ובין האמנות. צריך למצוא חיבורים כדי להגדיל את הידע וכדי להציל כמה שיותר נפשות. מיכל, אני רוצה להגיד לך תודה. מאוד התרגשתי מהעבודות שלך, ובהמשך לאבי, ככה אסוציאציה שעלתה אצלי, באמת היא קבלת הפנים, אבל קבלת הפנים. זה יפה. ואני חושבת שבאמת, אני גם כתבתי לך את זה, אבל אני רוצה להגיד לך, שאני ככה חושבת על כל האנשים השקופים, היו גם סרטים בטלוויזיה על הקופאיות האלה שיושבות בסופרים וכל הזמן עושות לנו את החשבונות, ובעצם הן שקופות, ומשהו בעבודה שלך גם מוחה על הדבר הזה, וגם נותן קול לאנשים האלה, והן מחזירות מבט חזרה, והן לא מסכימות דרכך להישאר במצב העלום הזה, ואני חושבת שזאת עבודה נהדרת. מסחר בחיזוקים, זו תקופה לא קלה, אני מאוד מאוד מותקפת כמובן, כי אם יש משהו שיכול להפריד בין אנשים, זה כשאתה חבר של אנשים שמתברר שהם תוקפים, וזה יש באמת דברים ונפקים מאוד גדולים, אני מאוד חזקה ואני מאוד שלמה עם הדבר שאני עושה. אני גם מאוד שמחה שיש פה מטפלים באמנות, פה את גל ויש פה את אנשים, ואת הדבר שתוך כדי מוזיקה עושה דברים, וכל כך הרבה אנשים. אבל אני באמת חושבת שזאת ההוכחה שערב כזה בזכותו של ספר, בזכות ספר, או בזכות הדבר של האמנות, גם יכול לתת לי כל כך הרבה כוחות. מיכל, אני לא יודעת אם את רואה, אבל את מוצפת במכתבי אהבה והערכה. אני מאוד שמחה. בין השאר, אני רק אגיד דברים כמו, תודה מיכל על האומץ לבקר את התחום הזה, כי באמת הוא לא אפשרי עבור רובנו, וזה משפיע על כל החברה ועל איכות חיים של כולנו. תודה מיכל, את מבפנים, יש לך אומץ להגיד את זה, וזה בעל ערך עצום. או מיכל, מכירה אותך כבר הרבה שנים, ועם הזמן מעריצה ואוהבת אותך יותר ויותר. תמיד לומדת ממך נושא חדש בידע, ויחד עם אימו נחשף רובד חדש ומעניין, מהאישיות המרתקת שלך, או היה מרתק חשוב ומרגש, מיכל את נותנת עתיד אחר לאמנות, לצילום, ובעיקר לנשים, אז אני חושבת שאת יכולה להנות מאוד מהמבטים שנשלחים אלייך, את השראה, אומנית בלב ובנפש, והערכה על הדבר שאת עושה. אני באמת מאוד מאוד מודה. יש לנו עוד קצת זמן, אז נשמח לשמוע עוד תגובות, שאלות. אני אשמח גם לשמוע. אולי אני אראה לכם איך אני מצילה את הצלומים, אתם רוצים לראות? זה יכול להיות אולי מעניין, או שיש עוד שאלות, אז... תראי וידאו. אני רק רציתי להגיד... אני בכוונה לא הראיתי וידאוים, כי תמיד יש תקלות, ואז זה מקלקל את כל הערב, ובייחוד עם מכון פסיכואנליטי, עם כואב וכזה, אני לא רציתי... זה, אבל אני אראה רגע, אני רוצה להראות רגע, זה אצלך נהדר. יופי שלו. הנה פרויד גם היה בסמלה, תסתכלו רגע, איזה חמוד, בווירג'יניה, אבל... רגע, לא לשם, נחזור, דקה, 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 אנחנו מחפשות עוד למעלה. לא, אני מחפשת משהו אחר. חפשתי גם המרוטשים של שתי אנשים שהם חובה על במשפחה. הנה, אוקיי.
לא, בדיוק. תראו, לא, אני עושה לי הצילום הקודם. אני רוצה להדגים משהו. קודם כל קרתה לי חוויה נורא חזקה, ואז הבנתי שאנשים יודעים עליי יותר ממה שאני חושבת שיודעים. זה היה אפילו לפני 15 שנה, תלמיד שלי צלצל בדלת של הסטודיו שלי וזרק לי ארנק מאור כזה עם כל התצלומי משפחה שלו. אני כבר מטפלת בארנק הזה 15 שנה. אני יודעת שהוא רוצה שאני אראה את המשפחה שלו, שאני אסתכל בהם, אני מוצאת גם דברים, אני לא יודעת, אני מקווה שהוא יחזור, אני לא יודעת איפה הוא, אבל מיינתי את הדברים שלו, ואני חושבת עליו הרבה דרך, זה באמת 15 שנה, שבו אני מבינה שהוא רוצה שאני אתבונן במשפחה שלו, וככה הוא עובר איזו חוויה כשהוא כל כך רחוק ואיננו. היה תלמיד הכי טוב שהיה לי אי פעם בבצלאל, אבל אחר כך הוא נכנס לדברים מאוד מאוד קשים בעצמו. הוא הביא לי כיסא קטן, שרק ילדים מאוד קטנים יכולים לשבת עליו, אני הרבה פעמים יושבת עליו, והוא הביא לי את הארנק הזה במלא תצלומים. אני לא יודעת איך הוא ידע או שהוא הרגיש, ואנחנו כבר דיברנו הרבה פעם שכל הדברים האלה הם דברים שעוברים, ואני מאמינה גדולה בדבר הזה, אבל תראו, זה צילום שמצאתי באלבום משפחה, של משפחה שלי. תראו קודם כל שיש פה סמלה, שזה ממש מעניין איך יש גלגולים של סמלה בעבודה שלי. אני הילדה שהייתי צורחת כבר בגיל שנה בלול, אם ניסו בכלל לחשוב, אם רק היו אומרים שהולכים לשים עליי סמלה. יש לי תמונות שאני צורחת בלול כשמנסים לשים עליי סמלה. ומה שקורה פה זה שהצלם, המטפל של הצילום הזה, לא טיפל בו טוב. איך יודעים שהוא לא טיפל בו טוב? יש לו מפתח, יש עוצר, ואם הוא לא עושה מספיק את בתוך העוצר, בתוך החומץ, אם הוא לא עושה מספיק את הצילים, או אם הוא אחר כך לא שם אותו מספיק בפיקסר כדי לקבע אותו, עם השנים, אתם רואים שמתחיל הדימום הזה? מה אני עושה? אני לא רוצה שהיא תמשיך לדמם. אז אני עושה סריקה, מצלמת את הצילום הזה שוב. וככה אני מגינה עליו, שלפחות כאן יפסיק הדימום שלה. ואת התצלום המקורי, מה שיקרה, יקרה. אחר כך יש דוגמה של תצלום שהיה אצל קרובת משפחה שלי, שהוא היה חתוך ככה. מישהו חתך את הראש של האישה הזאת. יש בצילום משהו שאפשר לעשות אקטים גם של חמלה וגם של הצלה, אבל גם דברים מאוד ברוטליים שקורים. ואני מחתימה את זה באנוסה להיות צילום. יש פה ממש דבר קשה, זה צלם לא ידוע. מישהו מחזיק בארנק שלו, תצלום של אישה בלי ראש. אחר כך, זה אנחנו נדלג עכשיו שלנו עצובים, זה גם נדלג. אחר כך אני רוצה אולי איזה סוף נחמד כזה. יש את בהיסטריה, בסלפרטיה, היו את האנשים, אתם זוכרים מכל הדבר הזה שעושים להם כל... קרה? ששמים להם... רגע. שעשו אותם, שאמרו שהם עשו צלילים מסוימים, אז הם היו מקבלים כל מיני שיתוקים כאלה וכזה. אתם רואים את התצלום מצד שמאל? הקלתי בתצלום הזה, בכל הצילומים של סלפרטייר, בספר הידוע של... אני אזכר. ופתאום הזכרתי בתצלום משפחה שלי מליטה. משהו בישיבה הזאת, אתם רואים? החלטתי לעשות עבודה משותפת ולחבר בין שני התצלומים האלה. אני יושבת אצל מי שעוזר לי להדפיס ועושה איתי את החתמות ואת הכל, אבנר, ואני אומרת לו את הפרטים של הצילום הזה, וזה 1890, ואני אומרת לו, תקשיב, אני לא יודעת ממתי התצלום הזה של המשפחה שלי, אבל יש לי דודה בילה, בדודתי, שהיא המומחית למשפחה, ואני ליד אבנר במעבדה בנתניה, אני אומרת לה, בילה, תגידי, הצילום הזה והזה שנתת לי בזמנו, מאיזה שנה הוא? והיא אומרת, 1890. העבודה הזאת נקראת שתי משפחות, 1890. עכשיו, יש, מעבר לזה שזה כל כך מפתיע ששניהם מאותה שנה, ואני הרגשתי שיש איזה קשר עצום, זה גם הצילום, הצילום באותם שנים, שמים אנשים בשורות, יש ביגוד מסוים, יש כל מיני דברים, אבל החיבורים האלה, הם גם שוב, זה כמו האישה פליי 34 שזאת אני,
המשפחה שלי הם גם אפשר, מה זה המשפחה שלי? לא יכולים להיות באסיילום בקלי קלות. יש לנו עוד 5 דקות, אז אם יש עוד שאלות או תגובות, זה הזמן. מיכל, קודם כל, תודה רבה רבה. בבקשה. אני צריכה עוד הרבה לחשוב, וכל כך הרבה חומרים מעניינים. אני רק איזה קצה של מחשבה שאני רוצה לחבר את זה עם אחת העבודות שלך, שהיא מאוד מאוד מרתקת אותי, ואולי אני יכולה ממנה להעיר משהו על הדבר הנוכחי שראיתי. יש לך עבודה שאת מעמידה את המצלמה שלך במרפסת ואת הולכת, אחרי שעות את חוזרת, ובעצם המצלמה מסתכלת על הבית ממול שהפועלים אמורים לסייד, ובעצם אחד הפועלים נופל. נכון. וזה אחת העבודות שהיא לא יוצאת לי מהראש פשוט, אני חושבת שהיא, יש בה איזה מפתח מאוד גדול, וממנו אני רוצה לדבר על מה שיש כאן, כי יש פה כל כך הרבה שאני עוד לא יכולה לעכל את הכל ולאבד את הכל, אבל אני יכולה מהעבודה היא ש ועוד נגעה לי לומר משהו על עבודה נכחית, על איזושהי עמדה שלך, של צופה, שנותנת לדברים להתרחש גם כשאת עינך, ואת סומכת על, על, על הדבר עצמו שהוא כבר יראה. ואני חושבת שזאת גם משהו פה בכל העניין הזה, את כן עושה, את כן עושה, ואת כן מזמינה, אבל יש לך משהו גם שיוצא מזה אחר כך, שיוצא ונותן לדברים לעשות. מאוד מאושרת שאמרת את זה. ואני חושבת שזאת עמדה נורא גדולה של אומן, שהוא חושב שהוא צריך לייצר כל הזמן יש מאין. הוא המייסטר שצריך להראות את היכולת מיוחדת שלו, את הכישרון שלו. ואני כן חושבת שפה משהו מעבודה, שהיא באמת עבודת מפתח עבורי שלך, אם אני באה עם החומרים, עם העמדה הזאת ומסתכלת על המהלכים האלה, זה נותן לי הרבה אפשרות לראות את העמדה שלך כלפי שהדברים נעשים גם בלעדייך, או את מניחה משהו ואז הדבר יעשה, את סומכת על איזה משהו. נורא יפה, אני רוצה להסביר למי שלא מכיר, אני עמדתי לצאת ואני רואה שיש 2 פועלים פלסטינים שעומדים בחוץ ממש בסכנת נפשות, כנראה שלא רצו להכניס אותם הביתה וצובעים את הבניין. ואמרתי, זה לא יעבור בשלום. אז זה החושים האלה, גם הרגשתי, זה לא יכול להיות. לקחתי את המצלמה שלי כי אני הייתי צריכה לצאת מהבית, את מצלמת הוידאו שלי. הנחתי אותה בין המעקות כדי שלא יראו אותה והלכתי. כשחזרתי הביתה, התחלתי להסתכל בסרט, אחד מהפועלים נפל. עכשיו, את מקשרת את זה למשהו שנורא נורא מיד, אני מאמינה באסוציאציה ראשונה. בעצם המבחנים שלי, כשאני לוקחת את הקופסאות, אחד המקומות שחיבבתי את עצמי, כי אני יודעת מה את אומרת, זה שלא אני ישבתי בשולחן וזה, אלא נתתי למאבחנות, לעשות את העבודה, אנשים צעירות שנסו לאירופה ודיברו עם אנשים. למה אני אומרת את זה? כי לא שלטתי בכלל בעבודה שלי. כל הרעיונות, וכל הרעיונות באלף, וכל הרעיונות שעלו, היו כבר שלהם ושלהם. אני חושבת שאני עושה את זה גם עם סטודנטים וסטודנטיות, וגם עם הילדים שלי, וזה חשוב לי, וזה מפני ש, גם מפני ההבנה ש- you can't will them all, שאמר ויני דה פו, אבל גם בגלל שאני באמת, באמת, סקרנית לחיבורים חדשים. אני באמת, באמת רוצה שהדברים יתחברו, לא, בלעדיי כבר, כי אז מעניין לי. מיכל, אנחנו בעצם בדקה האחרונה, ואני חושבת שזו דרך נפלאה לסכם גם את מה שקרה פה הערב,
ואולי מתחבר גם הדברים שאת אומרת דורית, וגם הדברים שאבי אמר קודם, על היותך מספרת סיפורים נפלאה, לא רק במובן שאת מספרת את הסיפור, אלא שאת גם פסיליטייטינג את המרחב שבו מסתפר סיפור. והיה משהו מאוד חזק מזה עבורי הערב, ואני נורא נורא מודה לך על זה שאפשרת לנו מרחב כזה של משחקיות וחלימה, ואני גם נורא רוצה להמליץ לכולם על הספר הזה, שהוא כולל גם אסופת מאמרים מאוד מאוד מבריקים, ואני חושבת שלי נתנה את הפרטים של איך אפשר לרכוש אותו. ותודה לכל מי ש... אני רוצה להגיד תודה ממש ממש לכולכם, באמת זה ממש מרגש, ולך אפי ש... אני כל כך שמחה וגאה, ואני רוצה להראות לכם את ה... צילום האחרון. אז תודה רבה, מיכל. אני ממש רוצה שתראו את הצילום האחרון. וזאת... תודה רבה, מיכל ואפי. ערב מרתק. אתם רואים למה היא נכנסה לאסיילום? Because she's a novel reading. תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה לכל מי שהגיע, לילה טוב.